שלום לכם, גיקים וגיקים יקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט נוסף שלנו, של גיקוורס אנחנו בפודקאסט, מה זה מעניין היום? כי אנחנו לקראת הסרט של יחידת המתאבדים. לא ראינו עדיין, אם אתם ראיתם, תרשמו לנו מה אתם חשבתם על הסרט בתגובות. Uh, וכמובן אנחנו גם אחרי סרטון מאוד מאוד מעניין של הרלי קווין, אני חייב להגיד שאני ממש מבסוט מהסרטון, uh, אני חושב שזה הסרטון היחיד שעבדנו עליו, שקראתי את כל הקומיקסים, בדרך כלל כשאנחנו עושים סרטונים, אנחנו עושים תחקיר מקדים ואנחנו מוסיפים דברים שלא קראנו, כי אתה, אי אפשר לקרוא את כל הקומיקסים ever, אז uh, עושים re-read להכל, ואני חייב להגיד שזה הסרטון היחיד, שקראתי את כל הקומיקסים לפני ה ה התחקיר וגם יש לי את כל הקומיקסים, לא הייתי צריך לקנות ולהוסיף, יש לי את כל הקומיקסים בקומיקסולוגי. אז, אז, אז אני ממש מבסוט, יצא סרטון מדהים על הארלי קווין, אחת הדמויות הכי הכי מגניבות שיש בקומיקסים, אם לא ראיתם עדיין את הסרטון, ממליץ לכם, וכמובן אנחנו גם... ארגנו לכם הפתעה ביחד עם הסרטון, אז אם אתם לא ראיתם, אנחנו מחלקים פיגר מהמם, מהמם של הרלי קווין, שתכלס להגיד לכם את האמת, גילוי נאות, אני מה זה מתבאס להביא אותו. <laughs> <laughs> אני רק <laughs> אגיד, <laughs> כשאני ממש... פרסמתי את הפיגר, הוא אמר, רגע, רגע, מחלקים את זה? הוא בהתחלה לא הסכים, היה לו איזה כמה... הוא כל כך יפה, באמת, הוא גם פיגר כל כך מיוחד, שאני הייתי קצת בשוק שאנחנו מחלקים אותו. כן, אם אתם רוצים לדעת איך אתם יכולים לזכות בפיגר הזה, תיכנסו לסרטון, הסברנו שם. אם תצליחו לגרום ליגה לשחרר אותו. וכמובן, כמובן, טוב שלא אני אוסף אותו, טוב שדניאל אוסף אותו ולא אני. כי אני הייתי רואה אותו פעם. האמת היא לא אוסף אותו, הבעלים שלנו פשוט שולח. כן, הוא פשוט שולח כל סך. כן, סוף. וכל זה בעצם אני אומר, בגלל שאנחנו עשינו שיתוף פעולה עם חנות ממש ממש מקסימה. לספר שם, איך סוף... זה קרה? כי זה טיפה מצחיק. כן, אתה יכול לספר. בבקשה, דניאל. כן. אני רק אתחיל את בזה שפנו זה... פנו לדניאל, והוא אמר, אנחנו ערוץ ויש כמה אנשים, ואנחנו רוצים ביחד לעשות משהו. לא, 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 אני פניתי, כי אני יוזם. <laughs> אז מה שקרה זה שפתחו חנות uh, אצלי... בעיר חדשה ואני סתם פשוט הולך פתאום אני רואה מלא פופים וכאלה חנות חדשה מקודם היה שם חנות uh, מחשבים והיא עברה מקום אז אמרתי מה הם שמו את הפופים שלהם כזה ואז אמרתי שזה חנות חדשה נכנסתי על היום הראשון שזה נפתח ואז כזה דיברתי עם הבעלים בחור סופר נחמד קוראים לו עידו ואז אמרתי שמע יש לי ערוץ אתה רוצה שנעשה ככה שת"פ וכאלה ובהתחלה רצינו לעשות על משהו אחר לא על הרלי אני לא אגיד ל... מה כדי שאולי תגיד, יקרה תגיד, בעתיד, אני לא אגיד מה, ואז אמרתי לו לא שמע הפיגר הזה מדהים לסרטון, ש... אתה רוצה שנעשה? אגב <laughs> הדמות השנייה שרצינו לעשות עליה, גם קראתי עליה כל אין קומיקס שלא קראתי <gibit> שלה, שזה מדהים. אז קיצר <gibit> אז, <gibit> אז הוא ישר היה בעניין של זה, ואז הוא אמר לי טוב להביא לך את הפיגר? <gibit> לא רגע שנייה בוא עוד לא סגרנו את העניין בוא כזה נדבר אחר כך, לא לא אבל כן קח את הפיגר בינתיים שיהיה אצלך. שמע, לא, לא נעים לי כאילו לקחת ולהשאיר את זה אצלי ויקח, לא יודע, איזה חודש עד שזה יצא. קיצר, בחור סופר נחמד, והיה מאוד כיף מה, לעבוד איתו. טוב, ש טוב שיגנו שלא. שיגענו אותו אני גם. <laughs> כל פעם דחינו זה. ודחינו, כן, אבל כן. היה מאוד כיף. והסרטון יצא מצוין, אז אני בכלל שמח. כן. <laughs> בקיצור, אם אתם רוצים לזכות בפיגר, לכו תראו איך אתם זוכים בפיגר. ואם אתם... בכל מקרה, לא רוצים את הפיגר מאיזושהי סיבה קוסמית כזאת או אחרת, ואתם רוצים משהו אחר מקול סטאפ, אז אנחנו ארגנו גם למי שלא רוצה את הפיגר. 10% הנחה בקול סטאפ, יש שם דברים ממש ממש מגניבים. יש שם פיגר שאני האמת הסתכלתי עליו הרבה, והוא האחרון במלאי, אני שוקל ממש לקנות אותו, של ג'וקר מ-The Killing Joke בהולד <אז> ומירו. ראיתי אותו פיגר ממש בעיניים, ממש יפה מאוד. Uh, ואם אתם רוצים, אז uh, כן, יש uh, 10% הנחה למי שמשתמש בקוד קופון Geekverse 10. אז מעבר לכול סטאפ, לפודקאסט הזה מצטרפים אלינו האנשים, האנשים שמאחורי Geekverse, האנשים שמאחורי שרת הדיסקורד. מתן, תגיד שלום, הפעם התחלתי איתך, ראית איזה יופי? פעם איתי, כן, אתה... מנסה לפצות. מפתיע, מנסה לפצות. מתן, שלום, שלום. אנחנו מנסה לשחד אותך, מתן, אל תוותר. לא, אני לא, אני לא אבטח. דניאל, מצטרף אלינו. דניאל, תגיד שלום. שלום. וכמובן, שרת הדיסקורד המדהים שלנו, צ'אט יקר, תגידו שלום. שלום, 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 שלום. אז כן, אנחנו בפודקאסט הזה נדבר, לא נדבר על יחידת המתאבדים, למרות שממש בא לי ואני ממש רוצה לראות את הסרט. ודיברנו לפני זה בשערת הדיסקורד, האם שווה לראות אותו בקולנוע? האם שווה ללכת עם כל המצב של הקורונה, של התחלואה, של הרעש בבתי הקולנוע? האם שווה ללכת לראות אותו בקולנוע? או האם אפשר לראות אותו ב-HBO Max כי הוא יוצא בו זמנית. זה דיון שדיברנו עליו, ו... והיו דעות מאוד מאוד, מאוד מעניינות. מאוד מאוד מעניינות. להביא את הדיווח שלי השבוע מבתי קולנוע, כן. בתור הסוכן של גיקוורס על מצב... מצב ב... קולנועים. דניאל, דניאל סוקר את בתי הקולנוע, את לא את לא הסרטים, הוא סוקר את בתי הקולנוע. וואלה, כן. <laughs> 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 אז אני באמת אוהב ללכת לקולנוע, במיוחד <laughs> אחרי שהיה את כל הזמן זה בלי, ויש הרבה סרטים טובים, יש כאילו הרבה, כנראה בגלל שהם ניתחו, אז נהיה כזה עומס כזה. Uh, הרבה גם בנטפליקס וכאלה אבל גם הרבה בבתי ב... ב... הקולנוע אז אני צפיתי מהפודקאסט שעבר צפיתי בסנק אייס בג'אנגל קרוז ובדה גרין נייט יכול להיות שאני מפרסס משהו אבל נראה לי השלושה אלה okay. uh, אז uh, כולם אחלה כאילו אני מהשלושה אלה אולי דווקא ג'אנגל קרוז זה הכי אהבתי כזה mm -hmm. סנייק אייס הוא בינוני כזה נחמד אבל אני אוהב הרבה את התרבות היפנית אז זה היה גם במרכז שם אז זה טיפה אהבתי אולי יותר מאחרים. The Green Night סרט מאוד מיוחד אהבתי מאוד את הצילום אבל אני חושב שהוא פיסס טיפה דברים אבל הוא נחשב לסרט ממש טוב אז אולי אתם תאהבו יותר ממני. אוקיי. Okay. אבל בנוגע ל... רק ב-Green Night הייתה לי חוויה נורמלית כי זה סרט אינדיה זה אף אחד לא היה כמעט בקולנוע זה היה גם... כזה אולם קטן יותר, אבל באמת בג'אנגל בג קרוז וסנייק אייס, אני חשבתי לצאת באמצע. מה השגרה? בגלל האנשים. כי בג'אנגל קרוז היה כזה משפחה שעשתה רעש, אפילו פעמיים פלאש על המסך, וואו. ולא נגיד לצלם, כאילו להפעיל את הפנס, וכזה יעשו על המסך, כזה לא, אתה יודע, בתחילת הסרט, אולי צילמו לאינסטגרם או משהו כזה, באמצע, אפילו לקראת הסוף. לא יודע למה, עשו גם לפעמים קולות אה, ושטויות כאלה. Okay. בסנק אייס היו באמת אה, כמה כזה ילדים, כזה סביבות, אתה יודע, גיל עשר, שפשוט לא, לא שתקו למרות שביקשו מהם. גם הסדרן בא, ביקש אה, שהוא בשקט, הלך, ימשיכו לדבר, ואז הוא הוציא אותם. כאילו... בקיצור, <אז> המצב לא <אז> אידיאלי, אתה אומר. לא. המצב לא אידיאלי. טוב, אני אחשוב על זה, מעניין אותי מה כולם, אנחנו גם דיברנו על זה כמו שאמרתי לפני הפודקאסט, בדיסקורד. מי שמקשיב לנו ביוטיוב, רואה את הסרטון ביוטיוב, מעניין אותי מאוד, תרשמו בתגובות. מה אתם חושבים שווה לראות את הסרט בקולנוע? אני חושב שהוא סרט נראה לי שיותר מתאים לקולנוע. במובן המאוד חיובי של המילה, כאילו. אוקיי. לא, זה נהדר, לא, השאלה, השאלה אם שווה באמת ללכת לקולנוע בשביל הסרט הזה, בגלל המצב של הקולנוע מה? כרגע, הביקורות... כי המצב הוא באמת ב... באמת לא טוב. הביקורות טובות. כן, okay, כן, okay, הביקורות ממש טובות, כאילו, בגלל זה, אתה יודע, לא רק סרט אקשן תאכל פופקורן, הביקורות ממש טובות, אז כאילו, לא... אבל עוד פעם, זה כל אחד אישי, ואם הוא יאהב או okay. לא. אוקיי. החלטה של כל אחד. תרשמו לנו בתגובות, שם. אנחנו נעשה yeah. uh, סקר, סקר. Uh, כן, זהו, אז זה זה מה שאנחנו דיברנו עליו לפני הפודקאסט. בפודקאסט הזה אה, אנחנו נדבר על כמה חדשות מאוד מעניינות, אה, שאגב, הביאו לנו, דיברתי על חדשה אחת אה, שאני לא בטוח שנדבר עליה, מה שקשור למיס מארוול, לא בטוח שאנחנו נדבר על זה, אבל אה, אה, uh, מעניין לא. מאוד. אה, אז אנחנו נדבר על חדשות, יהיה לנו שאלות מאוד מאוד מעניינות. אגב, לגבי התגובות, מה שאמרתי שתגיבו ב, אה, בתגובות ביוטיוב, יש. Yes. זה היה ממש מעניין, אה, בשבוע שעבר הרבה אנשים הגיבו לנו לגבי Masters of the Universe וגם בתגובות, זה היה חצי חצי. חצי מהאנשים שהגיבו ממש שנאו את זה, חצי מהאנשים ממש אהבו את זה, שזה מדהים. אני עדיין בשוק טוטאלי על מה שהיה פה עם מאסטרס אוף דה יוניברס, אבל אנחנו לא ניכנס לזה. מה? אנחנו... אתה יודע מה? לא ניכנס לזה. אתה יודע לזה. אם כבר דיברת על מאסטרס אוף דה יוניברס, כאילו פשוט. No. נו. למה? למה עשית את זה? אבל אני כבר התחלתי, האמת, לצעוד בקסלבניה, בנטפליקס. נו. No. עכשיו, שבא... כן. בזמנו אני צפיתי בעונה הראשונה, אבל היה רק ארבע פרקים, אז לא כזה, המשכתי. כאילו, אהבתי את העונה הראשונה, אבל כשיצא שתיים, שלוש, ועכשיו ארבע, לא, כן. לא צפיתי. אבל אמרתי אוקיי בואו נעשה בינץ׳ צפיתי בראשונה בשנייה ועכשיו אני בתחילת השלישית וזה ממש טוב ממש אהבתי באמת השקיעו הסיפור טוב כן, אני, פ... אני לא התייחסתי במשחקים דיימים. אז אני לא יודע כמה הוא עושה אדפטציה דברים כאלה לא, לא, אבל, אבל אני לא מאוד אוהב את הבניית זה קשור. עולם אני... כן, זה מאוד מעניין אני גם אוהב את זה שמדבב את טרוור הוא זה שהיה ב... לא צר הטבעות, ההוביט, הגמד הראשי. ריצ'רד ארמיטג', משהו כזה, אני מת עליו, הוא היה גם בסדרה של רובין הוד. פיצר, ממש אהבתי את זה, אני ממש הופתעתי לטובה. כן, כסלוויניה ממש טוב. אני הייתי האמפטי של המשחקים של פעם, וראיתי את העונה הראשונה והייתי מבסוט, עונה שנייה גם. שלישית, לא ראיתי. אני צריך להשלים. צריך להשלים שלישית yeah. ורביעית. ראיתי גם בבטמן דה לונג הלואין, שזה גם mm -hmm. יצא הפארט 2, צפית בזה? כן, אני צפיתי בזה. אתה קראתי את הקומיקס לפני? קראתי ממזמן. Okay, ממש ממזמן. אז, אז, אז לפני שתגיד מה חשבת על דה לונג הלואין, כי יש הרבה אנשים שאומרים שדה לונג הלואין הוא קומיקס טוב, אבל הוא בין הפחות טובים מה, מה מהקלאסיקות. כלומר, mm -hmm. The Dark Night, Year One, כל הקלאסיקות, כל הפרנק... אני חושב שהטירילוגיה של נולן בהרבה מובנים לקחה הרבה מהקומיקס הזה. נכון, לגמרי. בהרבה מובנים, כאילו. אהבת? אז זה אהבת? כן, אני אהבתי. Okay, okay. Uh, okay. לא יודע למה פיצלו, לא יודע, אולי יאכלו זה, רק בראשון, עשו את האנימציה... זה עם uh, The Dark Knight Returns פיצלו את זה מאיזושהי סיבה, אני לא יודע. זה היה שלוש שעות, אז טוב, בסדר, נגיד, יאללה, תפצלו, לא, לא כזה אכפת לי, כי אתה יודע, כמה חודשים. Okay. אני מת, לא צפיתי בפארט אחד שהוא יצא, אני חיכיתי כשיצא השני, okay. אז צפיתי okay. כזה, אתה יודע, ביחד כזה. הראשון, האנימציה הייתה מוזרה, היא כאילו אהבתי את הסגנון. כן, מסכים. האינימציה הייתה מוזרה, זה, זה כזה, זה, היה שם תנועות מאוד רובוטיות, זה כזה, מישהו מרים את היד, מדבר, זז, ככה, כאילו, מסכים. היה מאוד רובוטי האנימציה ובפארט השני הם שיפרו את זה, הם כנראה ראו אולי ביקורות, הספיקו לשפר לסטאצ'ים, כי לא, לא שמתי לב לזה, אבל אחלה, אני ממליץ. אני מאוד ממליץ, אני מאוד אוהב, אני, מי שמכיר אותי, יודע שאני פטי לסרטי האנימציה של DC, זה הסרטים הכי טובים שיש, חולה על הסרטי האנימציה של DC. Uh, יום יבוא ונעשה סרטון, זה חמש, שבע, שמונה סרטי האנימציה הכי טובים של קומיקס. Uh, זה יהיה מעניין, זה יהיה סרטון מעניין. Uh, אז כן, לפני שאנחנו נקפוץ לחדשות, uh, דניאל, מה שלומך? איך אתה? Uh, שלומי טוב. Uh... כבר נדבר על דברים שקניתי תוך כדי או שמה? תוך כדי, כן. כן, תספר לנו. לפני זה, רק אגיד שבנוסף לסרטון של ארלי, אתה די אמרת מה יהיה הסרטון הבא, עשית טיפה בלבולציה. אני טיפה אסביר, כאילו, מן הסתם אתם לא מודעים לזה. אז אנחנו עבדנו על שתי סרטונים במקביל, אוקיי? יגאל עבד על ארלי קווין, ואני עבדתי על סרט שמונה נבלים הכי מוזרים של בטמן. עכשיו לא היינו בטוחים מי יצא קודם, מי יספיק לסיים ראשון אז מה שקרה, אני כתבתי את הסרטון בציפייה שהוא יצא לפני ארלי קווין ואז כשיגאל הקליט, הוא החליט לשנות את הקטעים שהזכרתי את ארלי קווין כאילו אני אמרתי, עוד מעט יצא הסרטון של ארלי קווין ואתם תראו, כאילו, עשיתי רפרנס כאילו, לסרטון העתידי ויגאל שינה את הטקסט לזה שזה כבר יצא ומה שמצחיק yeah, זה אני... שגם בסרטון I... של ארלי קווין הוא הקליט גם שהסרטון שלי כבר יצא זאת אומרת שעשית התנגשות, ואנשים כזה כשאתה הסכמת את שמונה הנבלים, אנשים בתגובות לא הבינו רגע מה, איפה הסרטון הזה חיפשו בכל הערוץ שלנו ולא לא מצאו את הסרטון הזה גם שלחו לנו הצופים עתידים. וכאלה. הצופים עתידים הצופים <laughs> עתידים ש... <laughs> yeah. שזה כן um... כן, אבל אז יש סרטון השבוע של שמונה נבלים הכי מוזרים של בטמן. ואם אה, אתם ביוטיוב אה, אז הוא כנראה סרטון... כבר יצא. כבר. כן, אם אתם רואים ביוטיוב אז כנראה זה כבר יצא. אה, כן, אז מה, חוץ, חוץ מהסרטון דניאל, מה עוד היה לך השבוע? דבר, אני דיברתי כבר על הסרטים שצפיתי בהם. כן. אה, אז רק מנגה אחת שעשיתי לפרי אורדר מזמן. אלס ספרדיס 9 nice. ויש ספר שכאילו לא מנגה וכאלה הספר החדש של עמית סגל עשיתי פרי אורדר עכשיו זה מן הסתם פוליטי ולא נדבר על זה אבל סתם יאללה אני מעריך את הדעות שלו ואת מה שיש לו להגיד אז אמרתי נקרא את זה עשיתי פרי אורדר יש הקדשה נחמד מאוד זה הגיע גם בקופסה סופר מגניבה אני לא יודע למה לא עושים את זה בבוק שהיא ממש מגינה על זה כאילו ממש ארגנה על הספר, כאילו באמת עם בוק וכאלה זה הימור אם לא תקבל מכה על המנגה, הספר, ווטאבר כבר אמרנו הגיע לי איזה משהו רטוב מה, מה שמצחיק זה שהם שמים את הקרטון כי זה יותר נחמד לסביבה, כאילו ואני בעד okay, כאילו, yeah. אבל מצד שני, אתה יודע, זה לא הכי מגן אבל מה שמצחיק זה ששבוע שעבר אני שכחתי להגיד הרי קיבלתי את הבוקסט של סיילנט uh, וויס okay. וקיבלתי אותו בקופסה ענקית עם מלא מלא פצפצים. כאילו באמת, כפול ארבע מהגודל של הבוקסט היה הקרטון. זה טיפה מוזר, אבל זהו פחות או יותר. אוקיי. יצא לך פעם לקבל את הפצפצים האכילים? לא. מה? מה זה פצפצים אכילים? יש פצפצים שזה אורז מוטפח, והם שמים את זה בתוך האריזה, וזה אכיל. לא יודע כמה הייתי מאמיץ לאכול את זה. אבל זה, כן, כן, זה באמת אכיל, ובארצות הברית זה רץ חזק, אני לא יודע למה פה לא. אני הולך את זה פעם הבאה, אני הולך לאכול פצפצים. לא, לא, אל תאכל פצפצים, פה בארץ אין את זה. לא, זו המלצה שלי, סתם לא, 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 פה בארץ אני בטוח שאין כזה. אף אחד מישהו יאכל פצפצים, הוא יטבע אותך. אל תאכלו פצפצים אם אתם בישראל. מוץ מפצפצים אכילים, מה שלומך איך עבר ללכת שבוע? תאכלו דברים שהם לא אוכל. מה ו... שאוכל תאכלו, <laughs> ואל תצוטטו אותי על זה. מתן, מה שלומך? בוא נעביר נושא מהר. האמת שנהדר. השבוע ניסיתי משהו שבוע? חדש, אנחנו דיברנו לא דבר. מזמן, והבטחת שברגע שייצא בסימולטור, אז תבוא לשחק. אז, כן. uh, אז פנטה uh, קיבל, הם מתחילים עכשיו את כל התהליך של הרישיון בבית ספר, שזה, לא, לא ידעתי שקורה הדבר הזה. הורדתי משחק שזה לימוד נהיגה. Okay. זה ממש, כאילו, ממש ממש לימוד נהיגה. אתה יושב לידו כמו מורה נהיגה, מסביר לו על ההילוכים, נוסעים, okay. נוסע, uh, כאילו uh, מתחילים לנסוע. היה ליסוע. בביג בנג משהו כזה, לא? ששלטון נכון, כזה למד... נכון, למה אבל, למה... אבל זה הם גנבו איזה סימולטור צבאי שהם גנבו מאיפשהו, והוא נסע באמר ברחובות פלוג'ה. זה כאילו משהו אחר. זה לא מה שעשינו. <laughs> אז יש כזה okay. ממש סימולטור נהיגה כזה, עם תמרורים והכול. Uh, ואז יום אחרי ש, שעשינו את זה, אז קיבלנו הודעה שאנחנו... Uh, צריכים להיכנס לבידוד, כי היינו חשופים לחולי קורונה, כל המשפחה של מיכל. כן, אז אנחנו עשינו בדיקות, פעם ראשונה, פעם שנייה, קצת חלק חולים, חלק מאומתים. בוא נגיד את האמת, הבידוד הזה, זה כדי להתחמק מה... להתחמק מיום שבת אצלך, כן, כן, כן. כן, פעמיים. אבל אתה... רגל יוצא לחופשה. אנחנו לא הבנתי אנחנו חייבים אנחנו חייבים את יגאל כדי לתכנן מרד נגד יגאל? שמע אני אומר עוד כמה דקות נעשה ווקאוט נהיה בדומיה אם אתם לא יודעים על מה הם מדברים אני שבוע הבא. אני גם יעלה אותו לרשתות החברתיות שלנו ויכול להיות גם ליוטיוב. לאבנג'ר קמפוס, לגלקסיס ל, Campus, ל Edge, וכן, אני אצלם את החוויה כדי שגם אחרים ידעו מי, מה ואיך. וכן, אז שבוע הבא זה יהיה פודקאסט, יהיה פודקאסט מה לא קרס יהיה, לנו, קרס לנו לשנייה דבר. אחת, אתה שומע אותי? כן, קרס לנו yeah, לשנייה yeah, אחת yeah. ה... הדיסקורד, אבל בסדר, חזרנו, הכל בסדר, לא משהו רציני, כן. אז למי שלא ידע... לא הבנתי, אז אני לא אהיה שבועיים בפודקאסט. אז אם אתם רוצים להחליף אותי בפודקאסט, רק תגיבו בתגובות ביוטיוב, השטג, להחליף את יגאל, ואתם... או, השטג, גם אני מוכן לבגוד בדניאל ומתן. ואתם תהיו חלק מהפודקאסט עם מתן ודניאל. שבוע, eh, בעוד שבועיים ובעוד שלוש שבועות. מעניין, לא, זה יהיה פודקאסט אני... מעניין. תשמו. כן. Um, כן, אז uh, מתן היה בבידוד. אני, אני. אתה. אני, אני, אני בגדול לא עשיתי כלום, סתם, עבדתי על הרלי קווין. אני מבסוט על הרלי קווין. אני קראתי חייב להגיד לך, בוע... אני חייב mm -hmm. להגיד לך שכשראיתי את הסרטון, הזכרת שם בדיוק מתי יצרו את הרלי קווין. אני, אני לא, לא אכנס כן. לזה עכשיו, אבל פתאום נזכרתי שראיתי את זה כאילו אונליין כשזה, כשזה יצא. זאת, זאת אומרת... כן, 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 זה, כן, כן, זה, זה היה... הייתי ממש עד, זה. זה, זה עוד רגע היסטורי עכשיו שאני יכול להגיד שהייתי עד אליו, חוץ מהאנפלגד של נירוונה, אבל... רק אה... שאלה טובה לפודקאסט, איזה רגע מגיקי ראיתם שזה נהפך להיות חדשות כאילו עולמיות? לי יש. לא. בואו בוא, נשאיר את זה לאחר כך. אוקיי, okay, okay. okay. uh, okay. uh, רגע גיקי, היסטורי שקרה מול העיניים שלכם. Uh, קיצור, כן, אז uh, קראתי עוד פעם מד-לאב, נזכרתי כמה אני מאוהב בקומיקס הזה, ואני חושב שהעברתי את זה מספיק טוב בסרטון. Uh, הקומיקס הזה זכה בפרס אייזנר, מי שלא יודע, זה פרס שמחלקים שמח... בתעשיית הקומיקסים, על כתיבה, על סיור. כל מיני דברים כאלו. מאוד מאוד אוהב את הקומיקס הזה מעבר לזה שהוא על הרלי קווין והסיפור מקור שלה. הוא מדבר, זה מדהים, כי זה קומיקס תכלס, לזה, זה, זה לא 18 פלוס, כאילו, זה לכל הגילאים, אבל הקומיקס הזה מדבר בצורה מאוד מאוד בוטה על יחסים טוקסיק, כלומר יחסים רעילים, יחסי, מערכת יחסים, רומנטית. יחסים מקולקלים, מקולקלים. יחסים מקולקלים, וזה מאוד מעניין, כי ש... אני יכול לחשוב רק על עוד קומיקס אחד שבאמת דיבר על זה. במאסטרס masters of יוניברס דיברו על זה, עם אבלין, איבלין וסקלטור, על מערכת יחסים טוקסיק, אבל בסדר, לא משנה. אבל כן, פשוט נזכרתי כמה שהקומיקס הזה טוב, אני מאוד מאוד ממליץ. וזהו, זה בגדול כל הדברים שאני עשיתי השבוע. ומפה אנחנו נעבור לחדשות? כן, ככה, חדשות? כן. יאללה, כן, בוא נעבור לחדשות. יאללה היה לחדשות. לנו ג'ינגל, מישהו עשה ג'ינגל, אגב, לחדשות. אה, באמת? כן, כן, מישהו עשה כן? ג'ינגל, זה לא משהו שאנחנו רוצים לשים לחדשות. זה לא משהו שאנחנו לא. רוצים לשים לא. לחדשות. לא, אפשר לעשות איתו הרבה, לא לחדשות. טוב, בואו <חדשות> נעבור okay. לחדשות. אז יש חדשות, יש אה, דברים מעניינים שקרו השבוע. דניאל, מה הדברים המעניינים והחשובים שקרו השבוע? הדבר הראשון שהכי חשוב ובאמת גם הכי מעניין, זה הריב המאוד מתוקשר בין סקארלי ג'ויינסון לגיסני. אין מקום שזה לא נמצא, אין מקום. כן, כן. בוויינט אפילו ראיתי את זה. זה יצא טיפה אחרי כאילו הפודקאסט הקודם, ובדרך כלל זה מבאס, כי אתה יודע, אנחנו רוצים להגיד דברים שהם כמה שיותר טריים. פה אני שמח שעבר זמן, כי קרו עוד כמה דברים בעקבות זה, אז ככה אני חושב שזה עכשיו טיפה נרגע לפחות בעניין התקשורתי, אז עכשיו אפשר לסכם לכם, וזה יהיה טיפה ארוך, כאילו אז תנו לי ככה כמה okay. דקות להסביר את זה מההתחלה. יאללה. אז העניין הוא כזה, אנחנו דיברנו על זה כבר, שברגע שדיסני ווורנר בראדרס החליטו לקחת סרטים ולעשות אותם גם בקולנוע וגם בשירותי סטרימינג שלהם, זה עשה בעיות מבחינת החוזים שהם עשויים עם השחקנים כי הרבה פעמים יש מה שנקרא back end deals שמה שזה אומרים שנגיד יש במאי כריסטופר נולנד וכאלה או שחקנים, אוברדון ג'וניור, סקארלט ג'וינסון מה שאומרים שמביאים להם בנוסף למשכורת כאילו המשכורת הקבועה מביאים להם גם כמה אחוזים מהרווחים נגיד לא יודע שמונה אחוזים מהרווחים העתידים של הסרטון בקולנוע שזה מה שחשוב החוזה רשום במפורש בקולנוע לא מדברים על אינסילרי מרקט שזה שירותי סטרימינג, תעופה, Rain, זה, כן. VOD וכל האלה לא, מדבר, מדובר רק על הקולנוע זה, זה הדברים שיש בחוזים ולא לכל שחקנים יש את זה לפעמים אנשים אוהבים את זה לפעמים לא אגב, מי דיימון בין הפריירים הכי גדולים בקולנוע כי שהציעו לו להיות באבטאר השחקן הראשי באבטר של ג'יימס קמרון, אתם יודעים, אז הוא הביאו לו חוזה שהוא יקבל רווחים מהסרט והוא לא הסכים, הוא הודה שהוא ההפרעה הכי גדול בהוליווד, הוא היה מרוויח מיליוני, מאות מיליוני דולר אם הוא היה מסכים והוא ויתר על זה, כנראה היה לו איזה משהו שמתנגש, אז קיצר אז קרל ג'וינסון היא החליטה אחרי שכבר הסרט היה שבועיים בקולנוע, כאילו לפחות בארצות הברית היא החליטה להגיש תביעה נגד דיסני על זה שהם הפרו את החוזה שלהם איתה אוקיי? וזה חשוב להגיד שהיא עשתה את זה אחרי שהסרט יצא היא לא פגעה בסרט בגלל התביעה שלה אוקיי. הסרט הרוויח את מה שהוא הרוויח בלי שהיא תתערב כי זה חשוב להגיד כי בדרך כלל שיש יריבים כאלה מאוד מתוקשרים אנשים בוחרים צדדים שחקן שהוא לא מקצועי היה עושה את זה לפני הוא לא היה משווק את הסרט הוא היה כזה נעלם או דברים כאלה, שחקנים עושים את זה ואני תמיד לא אוהב את זה כי זה מאוד לא מקצועי כי, אלא אם כן זה בעיות ענקיות, כן? משהו שהוא מעבר לכסף אבל סקארלט ג'וינסון הייתה סופר מקצועית, באמת אני כל כך התרשמתי היא אף אחד לא ידע מזה בהוליווד לא היה שמועות שהיא לא מרוצה, לא היה שום דבר, היא שיפקה את הסרט, הלכה לכל המקומות, כל התוכניות אירוח, הכל כדי לשווק את הסרט איך שהם רצו ורק אחרי שהדברים התגלגלו היא הגישה את התביעה הזאת. אז אני חושב שזה אגב זה נקודה כאילו ממש לזכותה שהיא לא היא לא אנטי כמו שאולי דיסני ירצו להציג אותה אז מה שהיא אומרת זה בעצם שדיסני החליטה לעשות את הפרסום הזה כאילו במקביל גם בשורדי סטרימינג שלהם של השלושים דולר כאילו הפרמיר הזה וגם בקולנוע הם פיצלו את המקורות רווח והיא, החוזה שהיה לה איתה, לא, לא היה מדובר על דבר כזה, ומה שקרה זה שהם פגעו בחוזה שלה. כי היא לא מקבלת רווחים ממה שיש בדיסני פלוס, היא מקבלת רק את מה שהיה בקולנוע. ובתביעה שלה היה מדובר, היה מדובר על זה שהם גם דחו את הסרט, שהם לא הוציאו אותו אז, נכון, כאילו, והם כן. דחו את זה, רגע, והם שמו זה. רגע, איך זה קשור, איך זה משפיע על לת... ה... כאילו, זה מנסיבות לא מן נסיבות, אז אי אפשר להגיד. כן, זה, זה יותר כי... הם פשוט, ככל שאתה מעכב סרט, ההצלחה שלו יורדת, וגז, כשדברים התגלגלו, אז הם החליטו בלעדיה לעשות את העניין עם הדיסני פלוס בלי... רגע, למה בעצם לא עושים חוזה שאומר, גם הרווחים מדיסני פלוס ילכו לאותו אמן? קודם כל, הסרט הזה צולם ב-2018, עוד לפני שהיה את כל העניין הזה, האחוזים האלה, אתה יודע, הם נכתבו מאז. מה שדיסני היו צריכים, אין בעיה, אבל כשאתה משנה משהו, משהו בצד שלך, okay. אתה צריך okay. לדבר יפה, עם האמן, לשנות חזרה. יפה, ודיסני לא עשו את זה. ודיסני לא עשו את זה, וזה הבעיה. ובגלל זה היא תובעת אותם. והיא כאילו, היא תובעת אותם, והיא רוצה גם לראות מה הרווחים שהיו בדיסני פלוס, והיא כאילו בטבעה היא מבקשת את הרווחים, כאילו, משהו פייר, כאילו, okay. זה. לוונר okay. ברדס היה מקרה דומה, עם גלגדות, ואבא מייט של וונדר גומן. נכון היה שם... משהו כזה שלא כן, לא, לא לה, כמו חצי נזכר. מה שהם עשו כדי אה, לפצות אותם זה הם אמרו אוקיי בוא נניח שהסרט היה מרוויח מיליארד אה, אנחנו עשינו 10% אז קחו 100 מיליון משהו כזה הם לא, המספרים הם לא מדויקים כי אני אוקיי, לא זוכר אותם סבב. בדיוק זה בערך מה שהם עשו אגב הם לא עשו את זה עם כולם רק עם היותר מתוקשרים חלק הם כן דפקו בוונר ברדס בגלל זה קריסטופ ארנולון עזב וכאלה אז גם הם לא 100% אבל חלק הם כן פיצו ודיסני אני לא מבין למה, הם ראו שקורה uh, בעיות בוורנר ברודרס ומשום מה הם אמרו אצלנו לא יקרה uh, אז פה הם טעו, טעות, טעות uh, מאוד גדולה אז אוקיי, okay, אז אחרי שכל זה יצא כל הקטע של הטביעה הרבה אנשים לא ידעו מה יקרה אם אנשים יבחרו צד או לא כי המשמעות של מה שיקרה עם הטביעה הזאת היא האם השירותי סטרימינג יתחילו לשלם uh, אחוזים ל, לשחקנים וכאלה ויתחילו לפרסם מספרים כאילו עכשיו דיסני פלוס התחילו זה זה משנה את כל המפה של מר יפכי לדיסני לנטפליקס וכאלה עכשיו יכול להיות עוד שחקנים שיתביעו את וורונר mm. ברדס את, את דיסני עכשיו יצא uh, חדשות כאילו כמה ימים אחרי העניין של סקארל ג'ונסון שאמה סון גם חושבת לתבוע על קרואלה כי כנראה קרה משהו שרה. דומה אבל זה, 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 זה לא מאה אחוז זה לא רשמי כאילו, אבל יצא חדשות שהם אסון גם לא מרוצה ורוצה לתבוע. אוקיי, אחרי שזה קרה, דיסני הוציאה תגובה סופר מכוערת. מה שהם עשו, זה באמת מי שכתב את התגובה הזאת ליחצן כאילו, צריך להיות מפוטר כאילו, ישר כאילו. לא היה צריך לכתוב דבר כזה. מה שהוא עשה, הוא קודם כל האשים את סקרל ג'וינסון על זה שלא אכפת לה מנפגעי קורונה בעולם. מה? מה הקשר? כן. כזה, בזמן שהמון אנשים סובלים בכל העולם מהמחלה היה חשוב לסקארלט ג'וינסון וכאלה כאילו משהו מאוד מכוער ואז כזה אנחנו שילמנו לסקארלט ג'וינסון 20 מיליון דולר כאילו ועל ידי הם פרסמו גם את המשכורת שלה שזה גם לא אה, מאוד אה, מקצועי okay. 20 מיליון דולר זה לא כזה הרבה לשחקנית כאילו ברמה שלה בסרט כזה כאילו אה, רוברט דאונינג ג'וניור קיבל הרבה יותר אז מה שהם עושים מה הם כאילו הם כאילו גורמים להרגיש בושה בזה שהיא קיבלה סכום כזה של כסף אז מה השחקנים אחרים שלהם יגידו שהם מקבלים יותר מהם צריכים להרגיש בושה כאילו תגובה, <תגובה, <תגובה> סופר לא לעניין לא <תגובה> ממש <פעם> מגעילה <תגובה> <תגובה> לא לעניין בכלל כאילו באמת משהו לא, לא טוב ואחרי שהם uh, טיסטים הוציאו את התגובה הזאת הסוכנים הם, uh, של סקארל ג'ונסון הוציאו גם תגובה אומרים שמעו אנחנו לא יודעים מה, על מה אתם מדברים הטבעייה שלנו היא פשוט על הפרה בחוזה. אתם החלטתם, בלי להתייעץ איתנו, להוציא את הסרט גם בדיסני פלוס, לפצל את הרווחים. אתם ידעתם שהרווחים שלנו יקטנו, ואתם לא, ולא אכפת לכם ורציתם לדאוג רק לדיסני פלוס. כאילו, תגובה מאוד מקצועית, כאילו, היא לא השתלחה בדיסני. היא okay. הייתה מאוד כאילו, עניינית וכאלה, ושאתה רואה את ההבדל. ועוד משהו שצריך להגיד, זה שכבר שנה וחצי אנשים בדיסני, כאילו בהנהלה של דיסני, יש שם מריבות, כאילו הרי לא מזמן הגיע מנכ״ל חדש, כאילו בוב צ'ייפק החליף את בוב mm -hmm. אייגר אה, לפני שנה, שנה וחצי, ובגלל הקורונה וכאלה הוא לא היה פופולרי בהנהלה של דיסני, אה, גם לא אוהבים אותו, הוא לפני זה ניהל את הפארקים שלהם, והרבה אנשים לא אוהבים את מה שהוא עשה שם, קור... כולם קוראים לו כזה קמצן כזה, והוא לא... הוא היה מאוד קמצן בכסף ובתשלומים לכאלה ופחדו שהוא יעשה דברים כאלה ותכלס זה מתברר כנכון ויש הרבה מריבות כאילו אז זה גם חשוב לזכור אז אחרי שכל זה יצא עברו כמה ימים ויצא אה, אה, כתב מאוד מפורסם כאילו בהוליווד אמר שקווין פייגי מרגיש בושה שדיסני עשו את זה לסקארלט ג'וינסון שהוא מאוד עצבני על זה והוא באמת, הוא מתבייש שהם כאילו פגעו כאילו בטאלנט שלו, ככה. Okay. כאילו, אז רק מה שהוא אומר, שהוא לא התייעצו אותו בכלל, זה היה החלטה של דיסני כאילו מלמעלה, והוא לא יודע שכאילו הם ככה פוגעים בה. Yeah, ו... אבל ו... להגנ... להגנתם אין, כאילו, כמה... כולם יודעים כמה אני אוהב ומעריך את קווין פייגי. אני לא חושב שיש, כאילו זה לגליטי, אין מה להתייעץ איתו על לגליטי. לא, העניין של ה... כן, התשלום לשחקנים שלו היא טאלנטית שלו, ואתה יודע, הוא, הוא רוצה לעשות סרטים, הוא רוצה שהשחקנים okay. שלו יהיו בסדר, שישלמו להם, הוא רוצה, אתה יודע, לשחק... יש עוד סרטים בעתיד, עכשיו זה יעשה לו בעיות, אנשים כאילו יחששו לעבוד עם דיסני, עם דברים כאלה, הקורונה עדיין איתנו, מה אז, כאילו, אנשים לא ישלמו להם כמו שצריך? כן, זה, זה נכון, תכל'ס. זה, זה בעיה, כן. זה שם אותו בבעיה, כאילו, עם הטאלנט שלו. הוא בסופו של דבר הוא מפיק, כאילו זה, זה מה שהוא עושה, הוא צריך להוציא סרטים ואם החברת אב שפוגעת ביכולת לעשות סרטים אז זה בעיה, זה גם בעיה של תקשורת אם הוא לא ידע ובכל מקרה גם יצא לפני יום כזה שבוב אייגר גם מאוד מאוכזב ממה שדיסני עשו, אבל עוד פעם, קווין פייגי ובוב אייגר זה לא רשמי אבל זה כן, כאילו מי שדיווח אותם אלה אנשים מאוד כאילו עם ידע וסורסים וכאלה אז כן הייתי מאמין לזה. Uh, מה שעוד חשוב להגיד, שסקרל ג'וינסון, יש לה, אמור להיות לה עוד סרט עם דיסני, אנחנו דיברנו על זה, מה זה, לפני חודש, שהיא טאו אוף טרור, שהיא אמורה להפיק את זה, שזה גם מוזר, זה מעניין מה יקרה עם הסרט הזה. קיצר uh, זה בלאגן אחד גדול, אני לא יודע מה יקרה, אני לא חושב שזה יגיע לבית משפט, הדברים האלה בדרך כלל, יש כזה פשרה, או כאילו מישהו ישלם למישהו, Okay. אני מקווה שדיסני ישלמו לסקארלט ג'נסון אבל זה גם יצריך מהם אה, להתמודד עם שאר השחקנים, כאילו הדברים שהם עשו. Uh, זה, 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 זה יכול להיות ממש כאילו תיבת פנדורה כזאת שברגע שפתחת וכל הסטרימינג וכל האלה והמספרים והכסף אני חושב שזה שם, גם הולך לשנות yeah. את הדרך שהולכים, uh, שהולכים לשפוט סרטים זאת אומרת היום אתה יודע שסרט מרוויח אם הוא עשה ככה וככה בשבוע הראשון yeah, בקולנוע yeah, ש... וברגע שהשחקנים התחילו לקבל אחוזים גם משירותי סטרימינג שהסרטים זורמים אליהם אז אנחנו נתחיל לראות פה חישובים אחרים בשביל להבין באמת כמה הסרט הצליח או לא הצליח. זה מה שאני בעצם אומר שזה הולך לשנות קצת את העולם של מאחורי הקלעים של הסרטים. כן, yeah. כרגע יש uh, אתר, נראה לי דיברנו על זה טיפה, קוראים לו נילסון, שהוא, מה שהוא עושה הוא לוקח מידע ואנליטיקה משירותי הסטרימינג, והוא אומר נגיד כמה צפו בסדרות, והוא עושה כזה כמו בוקס אופיס לסטרימינג, כי הוא עושה לסדרות ולסרטים. Okay. הבעיה <אז> שהוא... איפה הוא, <אז> הוא מקבל את המידע לא, הזה, אני, כן? לא, אני, לא, אני לא בטוח. זה כזה, יש כל מיני חברות אנליטיקה שהם, אני לא בטוח איך הם עושים את זה. והוא okay. מאוד מוערך, נילסון. אבל מה שקורה זה, הוא הולך חודש אחורה, הוא כאילו בדיליי של חודש. וגם רואים הרבה סרטים שהם, אולי הם לא עפים בשמיים בבוקס אופיס, אבל כשהם נגיד לוקה, לפי המספרים של לוקה, הוא מאוד מרוצים ממנו, כאילו בדיסני פלוס. צופים okay. בו הרבה וכאלה. בדיסני פלוס. <אז אז> כן, בדיסני פלוס. אוקיי. אז פיתר זה, זה בלאגן אחד גדול. רגע, okay, ו... וזה כל מה שאמרת, זה רק עם סקארלט, נכון? Okay, מה הולך yeah, עם בידע. הזה של אמה סטון? זהו, לא, לא ברור עדיין, לא, לא יצא מעבר לזה, רק יצא שהיא חושבת אולי כאילו גם לעשות yeah, משהו כזה. אז, לא, אז היא לא תבעה אותם. עדיין, עדיין לא, עדיין לא. כאילו... אוקיי. Okay. רק, רק יצא חדשות שהיא חושבת, כאילו שוקלת, אם גם לטבוע את דיסני. עכשיו, אני חייב להגיד שזה טיפה מבאס, כי... מרוויל אני חושב שהם בין הה... הסטודיו הכי פרנדלי לשחקנים yeah. כאילו באמת המקרה היחידי שאני יכול להגיד שהיה בעיה זה השחקן של רודי מהאיירון מן הראשון שהם כזה נפרדו והחליפו אותו זה היה אתה יודע ב2009 כן אבל זה היה יותר כזה היא לא הייתה מרוצה מזה שהחליפו אותה הבמאית וכאלה ואתה יודע, ובסוף הם יחזירו אותם. כן, אבל נראה לי לא הכי מתחבק לסרטים האלה, שזה בסדר, אבל אני לא חושב שזה משהו שמרוול עשו, ולא בהכרח משהו שנטלי פורטמן עשתה. אני חושב שזה פשוט היה חוסר התאמה, ונראה שעכשיו הם כאילו מגיעים להסכמות. אגב, גם אדגר רייט, שהיה אמור לעשות את אנטמן מזמן ממזמן, מזמן, כשהם בסוף הגיעו להחלטה שהם לא... הם לא מתאימים כאילו למה שהם רוצים באמת מהם ואגב הם כאילו קווין פייגי נפגש איתו הם מדברים כאילו זה לא אין bad blood כאילו ביניהם אז זה מה שאני אומר כאילו עד עכשיו גם אם היה אה, חילוקים אתה יודע במחשבות ושטויות כאלה כן, זה לא אף לא, פעם לא היה מקרה כזה ואני מקווה שזה לא שזה שזה ייפתר כאילו וזה, אני לא חושב שזה עניין של מרוויל זה יותר עניין של דיסני אה, וזה באסה זה, זה באמת באסה מה, כמה שאני אוהב את... Uh, כמה שאני אוהב את מרוויל, כאילו, שוב, זה מצחיק, בסאוס פארק היה... יש מלא פרקים, מלא פרקים על uh, דיסני ועל מיקי מאוס ועל זה שהוא רודן והוא כזה שולח yeah. את הג'ונס ברייזרס כזה להופעה, okay, ואז like... uh, oh, oh. כשהם חוזרים הוא זה... Oh, my money, oh. ואז uh, אז, אז לפעמים שוכחים, אין לי שום דבר נגד דיסני. אני פשוט חושב שדיסני, ביזנס פיפול מאוד, yeah, מאוד אבל חזקים. אבל בוב אייגר, יאמר לזכותו, הוא היה אחד המוחות המבריקים מבחינת שיווק עסקים. סיברוק וזה, כן. כן, yeah. הרי הוא, אחת ההחלטות הכי ח... חכמות שלו, היה לקנות את מארוול, היה לקנות את סטאר וורס. הוא היה חכם בלדעת מה לקנות ובעיתוי, ולפתח, להרחיב את דיסני. ועכשיו נראה רואה שבו פטיפק בו... אתה מכיר את מאסטר uh, קלאס? את השירות שנקרא מאסטר קלאס? כן, אני מכיר, יש לו כמה? אז, יש, אז בו בייגר היה במאסטר קלאס, mm. ויש לו... Uh, זה היחיד שראיתי, כי זה היחיד שיש מישהו מהעבודה... לא משנה. Uh, זה היחיד שראיתי, וזה מעניין ממש, הבן אדם כאילו גאון מרקיטיאלי באמת ברמה אחרת. Uh, yeah. אתה יודע מה, עכשיו אם אני חושב על זה, עוד מישהו שדיסני לא עשו, כאילו טיפה דפקו אפשר להגיד, זה טיפה את uh, ג'ורג' לוקאס, כזה, אתה יודע שהם קנו והוא כזה אמר להם, יש לי אה? כמה רעיונות, הנה קחו את הרעיונות ואז כזה, בובה איגר דיבר על זה בנובל שלו, כזה, אה, קל, תביא, בוא, בוא, בוא נשמע את הרעיונות שלך, אה, בוא כן, נשמע כן, כן, כן. Yeah. בסדר, וכל השטעות האלה. כן, אולי זה, אני מסכים איתם, אבל... כן, זהו. כן, זהו. לא שהם עשו משהו טוב, כן, הם הסיקוולים, כן? הם די... כן, זה נכון. מצד שני, הם גם הוציאו את המנדלוריאן ואת הסדרות החדשות, אז... זה בסדר, הם מחפרים על זה, מחפרים על זה. טוב, מעניין לראות מה יהיה עם אמוס סטון. מעניין לראות מה יסגרו על זה, yeah. אני ממש מקווה שכל הדבר הזה יוביל לזה, כי בסופו של דבר, אחת הבעיות הכי גדולות פה, שאנחנו לא יודעים כמה זה הרוויח בסטרימינג, והם לא צריכים לפרסם. גם, גם בתי קולנוע לא צריכים yeah. לפרסם. אז אני חושב שבגלל הטבעיה, הם חייבים לפרסם, כי, אתה יודע, חייבים לדבר על עובדות. פגעתם במשכורת שלה, לא פגעתם, כמה הרווחתם, זה יצא לאור. זהו. Uh... אז זה משהו שדיברנו, משהו שדיברנו כבר הרבה פעמים. של מעניין כמה הסרטים האלו עובדים, כמה הסרטים האלו מרוויחים בסטרימינג ואיך זה הולך והם לא מפרסמים את הדברים האלה, חוץ מאיזה פעם אחת שאני חושב שדיברנו על זה מולן או משהו כזה, נכון? אני חייב להגיד שזה טיפה מסובך כי יש כמה דברים, זה כמה קנו את הסרט נגד את בלק ווידו וזה כמה אנשים נרשמו לדיסני פלוס בזכות הסרט. האם הסרט הוביל, כאילו, אז היא הרי בתביעה, היא אומרת, לא רק ה-Premier אלא כמה אני הבאתי, כאילו, הסרט שלי, וכמה אני הבאתי, כי זה גם חלק ממה שאמור להיות המשכורת, אז זה גם... אבל אני לא חושב שזה נכון להסתכל על זה, זה הסתכלות מאוד מאוד חכמה, אבל זה לא באמת נכון. זאת אומרת, בסוף זה לא... אף אחד... אתה לא מסתכל על כמה אנשים עברו לראשון בגלל שיצא סרט של סקארלט ג'ואנסון, וזה ליד הסינמה סיטי בראשון. כאילו זה שהגעתי לשירות סטרימינג אני יכול להגיע לחודש ואז לעזוב אותו אחרי חודש, אני לא מחויב לשום דבר. זה לא כמו, אני לא חותם איזשהו חוזה לשלוש שנים או משהו שאני באמת מחויב להישאר. אז גם אם שילמתי חודש אחד, אז בסדר, אפשר להסתכל על זה כעל חודש אחד בונוס. זאת אומרת, עוד כסף של חודש אחד. כן, אבל העניין הוא שמה שקורה, אנשים לא נחשבים לחודש, הם עושים בנדל, הם עושים כזה שלושה שנים קדימה. כן, זה לא one and done כזה. אבל כן, זה, זה מאוד מסובך, זה... אבל זה אני זה... חייב להגיד שסקארל ג'וינסון, אני, אני כרגע, לפי העבודות שיש לנו כרגע, אני מאוד בצד שלה, אני חושב שהיא סופר מקצוענית, ובאמת, אני לא יכול להדגיש כמה זה מקצועני, לא לתת שום רמז לחוסר, אה, כאילו, זה שהיא לא מרוצה בזמן השיווק של הסרט. כן, כל הכבוד. המון שחקנים, המון שחקנים שהם מוציאים את זה, בדרך כלל הם עושים את זה לשמועה, כזה... מישהו לא מרוצה, מרוצה בתור שמועה כזה לאיזה... כן, לאלן סטיבורג. כן, כל מיני... סייבורג. לא, אבל פה אפשר להבין אותו, כי זה היה עניין של... מיזונות. לא משכורת או <מח> כזה, עניין כזה, כן, כל מיני כאלה, והוא לא טיפלו בזה, כאילו, <שמע> ה-HR וכל האלה. <שמע> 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 אני, <שמע> אני, אני <שמע> אגיד דבר אחד, ושאף אחד לא, לא יבין אותי לא נכון לרגע, אני בעד סקארלט בחלק הזה, אני... תמיד בעד שמישהו ייקח מהדיסני מאני, אני חושב שמי שיכול לקבל ממנו שייקח. יכול להיות, זה רק תזה, סבבה, יכול להיות שדבר כזה קורה, קרה, שלסקארלט ג'ואנסון זה לא הפריע לה בגרוש, ואז הסוכן שלה בא אליה ואמר, רגע, מה, okay. זה בדיסני פלוס, חשוב, חשוב להזכיר, שלא נקבל ש... ש... מזה כסף. Okay. ואז היא אמרה, טוב, בסדר. אז, יפה, אז זה, זה נקודה חשובה שאמרת שצריך להגיד. משכורת של שחקן היא לא הולכת רק לשחקן. מסביב לכל שחקן לפחות גדול. יש צוות, יש עורך דין שתמיד עושה את החוזים עם כל האלה, הרי כל סרט yeah. זה חוזה, כל סדרה הכל זה חוזה. יש להם עורך דין צמוד כאילו לעניינים האלה שמטפל בהם. אם ראיתם אנטראז' כאילו סדרה ב-HBO אז כאילו אולי אתם מבינים יותר אז בזה. אז זה כזה. אז יש לה גם סוכן. בנוסף לזה, יש לה גם שיווק. אני, אני מניח שלמישהי על... כמו סקארל ג'ואנסון יש, יש, יש סוכנות, לא סוכן. יש חבר גדול. כן. יפ, כן. האמת היא, ב, היא תחת הסוכנות הכי גדולה כאילו בהוליווד, TA, מה שכזה אני לא זוכר, אז יש להם כוח. אז יש הרבה אנשים מסביב לכל שחקן, אז המשכורת הזאת היא, היא אמורה כאילו, אמורה להגיע אליהם. אז גם הם כאילו הפסידו כסף בגלל העניין הזה. Um, כן, זהו, אז יכול להיות שפתאום הסוכן שלה, או הסוכנות שלה כזה בא לה, היי, hey, רגע, אבל מה, מה, מה ולה זה לא באמת מפריע, אז גם יכול להיות, לא יודע. לא, מראה, אני, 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 היא... אני אגיד לך שמה שהכי מעניין <אח> אותי מכל העניין הזה בסופו של דבר, זה, זה מאוד מעניין כל, ה, כל הסיפור, אבל בסוף מה שהכי מעניין אותי זה האם אחרי הקורונה אנחנו נישאר עם הסטרימינג, או שהאולפנים, או שהשחקנים יבינו שזה פחות משתלם להם. להגיע גם לסטרימינג, ובגלל זה אנחנו לא נקבל בעצם את הבנפיט הזה אחרי הקורונה. זאת אומרת שהם עושים את זה עכשיו רק כי יש הזדמנות. כן, כי זה קורונה זה. בדיוק. אבל נראה לי שפשוט זה יישאר, כי באמת, האבולוציה של מדיה מכוונת לשם, כאילו אנחנו ממש מכוונים לשם. השאלה אם זה יקרה השנה או יקרה עוד עשר שנים. בוא נראה. בוא נראה. התביעה הזאת, אני חושב שיצטרכו להגיע למסקנה. אם באמת היא הפסידה כסף מהעניין הזה, אתה יודע, כי יש גם את העניין הפיראטי, כי ברגע ששמים בדיסני פלוס, יש כבר איכות טובה, אתה יודע, כבר ישר בדברים כאלה ואחרים. בקיצור, זה מאוד קשה. אנחנו נגיד פיראטיות, אם אתם יכולים בלי, אז תהיו בלי. טוב, נעבור לנושא הבא, כן, זה נושא ארוך. אנחנו בטוח שגם בשבוע הקרוב יהיה עוד חדשות לגבי זה, אנחנו נתעדכן שבוע הבא. Yeah. אז, נושא הבא? הבא, כן. אז נושא הבא, זה שאוקיי, הוציאו תמונה חדשה מהסדרה וגם הביאו תאריך ליציאה של הסדרה בדישקי פלוס כמובן, כן, אז זה יהיה בשני לנובמבר, כאילו ממש אוטוטו, הם באמת, בשני בבת... לנובמבר, וואו, הוא אוטוטו, יוצא ב-11 לאוגוסט, כאילו עוד פחות משבוע, הם, באמת הם טסים עם זה עולה קבוע, פרודקשן מעולה, זה אומר שהם ממש מתוכננים, הם יודעים בדיוק מה הם רוצים. אגב, זאת לא התמונה היחידה שיצאה להוקאיי. אני ראיתי עוד איזה שלוש תמונות שהוא בחליפה, שהוא בטוקסידו, ואנחנו רואים כאילו בתמונה הזאת שאתה שלחת, אנחנו רואים שהוא מאמן, זה חדר אימונים. אני מכיר טוב מאוד את המטרות uh, וכל זה, זה חדר אימונים והוא מאמן את קייט בישופ. Uh, שמי שלא أو, יודע, okay. קייט בישופ, אחת מהדמויות היותר מגניבות שיש, uh, היא, היא הייתה הוקאי, בזמן שהוקאי uh, עצמו הפך להיות רונין, uh, והוא גם פרש לאיזושהי תקופה, והוא גם מת לאיזושהי תקופה, וקייט בישופ הפכה להיות ההוקאי uh, uh, החדשה. והיא הייתה הוקיי באבנג'רס והיא הייתה הוקיי ביאנג אבנג'רס שם היא הייתה הוקיי הכי מפורסמת וגם בסוף היא הייתה אה, לא האנטרס סליחה באתי להגיד האנטרס וואו ברח לי מהשם טוב לא משנה אה, בקיצור דמות שאני מאוד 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 אוהב ומי שיודע אה, דיברנו על זה כמה פעמים בפודקאסט הזה אה, אחד הקומיקסים שאני הכי אוהב הם אה, של עריצה של הוקיי של מת פרקשן ושמה יש מלא, יש סצנה שלמה, יש כאילו אירוע מלא שבו קייט בישופ שופ ואוקיי הם שניהם, הם באיזשהו אירוע ואז הם מנסים לברוח כי יש מכירת חיסול לאיזשהו, לא משנה, קלטת שברטון פעם צילם וכן, לא משנה. אז זה נראה לפחות מהתמונות ההם, אם מישהו, אגב מישהו יכול למצוא את התמונות האלו ולפרסם, זה יהיה מעולה. זה נראה שהם הולכים לעשות ממש, ממש ממש צמוד את הריצה של מת פרקשן ואני חייב להגיד שאם הם יעשו את הריצה של מת פרקשן טוב, וואו, זאת תהיה הסדרה הכי טובה של דיסני ever, זאת תהיה אחת הסדרות הכי טובות בכללי ever וזה קשה מאוד להגיד אחרי שיצא לוקי ואני מאוד מאוד אהבתי את לוקי אבל אם הם עושים את הריצה של מת פרקשן, וואו, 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 וזה נראה ש... תודה רבה, מי, מי עשה את זה? סופרים? תודה רבה לך, זו התמונה. אממ... כן, זה נראה מדהים. בבקשה, בבקשה שיעשו את זה. אמ�... טוב, נעבור לבא. אני יכול לדבר על הריצה של מת פרקשן מלא. סופרים, תבורך, אה, ההלפר שלנו פה בדיסקורד שולח בדיוק את התמונות, בדיוק את הרפרנסים, איך זה נראה בצילומים ששוחררו ואיך זה נראה בקומיקס. אומנות מדהימה, קומיקס מדהים, סיפור מדהים, אחד הווליומים אה, הכי טובים שיש ואחד הגיליונות הכי טובים שיש, שלי לפחות, ברשימת טופ 10 שלי, הם מפה, מהוקיי, מהריצה של מד -פרקשן. אלפיים וארבע, שתים עשרה? שתים עשרה? שתים עשרה, אוקיי. זה היה אחרי אונטר. כן. נכון, צודק, צודק, צודק. זהו. בהייפ מטורף. בהייפ מטורף. ושואלים אותנו מתי אנחנו נעשה היסטוריה של רונין הוקאי. אין מיד בישופ. רד גארדיאן. רד גארדיאן. אז כן, היסטוריה של הוקאי וקייט בישופ בדרך. בדרך. טוב, שנעבור לחדשה הבאה. לא, אנחנו יוצאים לשביתה, אני ומתן. דקה עכשיו. <laughs> אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לכם על זה. התנאים פה בגיקוורס, כמו שקרל ג'וינסון, טובה. אנחנו טובים, אנחנו טובים את <laughs> <laughs> זה... <laughs> <אנחנו laughs> יגאל. את יגאל, <laughs> תודה <laughs> רבה. <laughs> טוב, חדשה הבאה. לא, לא, בבקשה. אז דבר הבא, יצא טרילר חדש לוונום, לדרבי קרנץ'. יפה, נו, זהו, זהו, יצא טרילר. יצא טרילר. אז אני רוצה שנייה לשמוע כל מי שכרגע בדיסקורד, ומי שבאמת ביוטיוב רואה את זה, מה אתם חשבתם על הטרילר? בבקשה תגידו מה אתם חשבתם. עכשיו אה, בואו נעשה שנייה סדר, הטרלר הזה הוא הטרלר השני שיצא, yeah. קוד... אוקיי זה טרלר ראשון והדבר, מה שיצא לפני זה, זה, זה היה טיזר טריילר, טיזר okay. טריילר, לא באמת, אני חייב להגיד שאחרי שראיתי את הטיזר הט... טריילר, אה, אני די אמרתי טוב, אולי הם הולכים לכיוון טוב, ראיתי את הטריילר החדש, אין לי מילה יותר טובה להגיד מאשר בואו איזה פח! עכשיו, אני רוצה שנייה להתייחס למשהו מאוד מאוד ספציפי פה, סבבה? אני יכול לדבר על כל הטריילר, וזה שאני חושב שהם עשו את זה ממש לא נכון, שלא ככה קרנג' היה אמור להיכנס. אני חושב שהדרך שבה הכניסו את קרנג' לעולם הזה מטומטמת, שהוא נושך אותו, וחלק מהסימביות נכנס אל... כאילו, זה, זה נראה לי דבילי. אגב, ספוילרים לטריילר, סבבה? אני חושב שזה דבילי לחלוטין. אני חושב שכל העניין שונו מפחד מקרנג' דבילי ברמה כאילו מטורפת. אני חושב, בכל... כאילו כל הטרלר הזה היה דבילי. ומה שהכי הפריע לי פה, ואני ממש מצטער שאני כזה ניט פיקינג, כלומר נתפס על הדברים הקטנים, בטרלר זה נראה שקרנג' אה... Uh, וואו, ברח לי השם של מי שהופך לקרנג', שמישהו יעזור לי בבקשה. מי שהופך לקרנג' הבן אדם, קאסדי, נכון? משהו קאסדי? Yeah, אף אחד yeah. לא כתב עדיין, yeah. קאסדי. קיצור, משהו קאסדי, ממה שאני זוכר, כל הכבוד לי ליגאל, הוצאתי את זה בשלוף, מאיפה שהוא אין לי מושג מאיפה. מישהו עוד מעט יגיד לי מה השם המלא של קאסדי. Uh, קאסדי, uh, ב בסרט, הופך להיות ונום, וכשאני אומר להיות הופך להיות ונום, yeah. כלומר... ק... מה זה? קליטוס קסדי קליטוס קסדי תודה רבה. קליטוס קסדי אז הוא הופך להיות לבן... ל... ל... לקרנג' אבל הוא הופך להיות קרנג' כלומר מי שיודע מה קורה עם סימביוטים זה אומר שיש את הסימביוט יש את החייזר עצמו כשהוא עוטף את הבן אדם כלומר יש את הבן אדם עצמו ואז כאילו הסימביוט עוטף אותו, ואז עדיין הבן אדם הוא בפנים, הוא כאילו כלוא, או שהוא שולט בחליפה, במקרה של אייג'נט ונום, אבל בס, בסרט החדש, קאסדי עופר, הוא okay. לא כלוא, הוא עצמו קרנג'. למה? למה, למה לש... מה? למה לשנות דבר כזה טבילי? כאילו, למה אתם עושים דבר כזה? זה הורס, זה הורס את כל העניין, זה הורס את... כל העניין בכל מי שסימביות זה שמבחוץ הוא נראה נורא והוא משחק על הנקודות חולשה שלו או על נקודות חוזקה שלו אה, אבל בפנים זה כאילו מטאפורה מאוד יפה לבני אדם שמבחוץ יש את הקליפה שמגנה עלינו מהעולם שבחוץ אבל בפנים עדיין יש את היסוד אה, יסוד, יסוד של, ה, של הבן אדם למה למה שתהפכו את קאסדי לקרנג' כאילו, למה שלא יהיה שוב את הקליפה שם מבחוץ? ואיך אני יודע את זה? כי יש את החלק של הטרנספורמציה, שרואים את האור שלו, הופך לסימביות, זה אחד. ושתיים, כשיורים בו, אז, אז הוא פותח כזה חור בח בחזה, והכדורים עוברים דרכו, כאילו... דוד, למה שתעשו החלטה קריאטיבית כזאת? באמת, זה כל כך שיגע אותי, ואנשים יגידו לי בתגובות... יואו יגאל איך אתה נתפס על קטנות אבל זה לא זה לא להיתפס על קטנות זה הורס את מבחינתי זה הורס את הדמות כי עכשיו אין לו חולשה פשוט הוא בלתי מנוצח ואז ינצחו אותו עם איזשהו משהו מטומטם של סוניק משהו קיצור לא יודע כל הסרט הזה קיבל טוויסט מטומטם מבחינתי אני לא יודע מה להגיד על זה מתן דניאל, מה יש לכם להגיד על הטריילר? אז ככה, אחרי הטיזר, אה, אני צפיתי עוד פעם בסרט, אמרתי, אוקיי, בואו נעשה רענון כזה. נו. עדיין אהבתי, חשבתי שהוא הוא טוב, הוא טיפה מוזר כזה, היחס, כאילו, אתה יודע, כשהבאנו פחדן כזה, טיפה נבל עדיין לא כזה הכי משהו, אבל כן אהבתי את הדינמיקה, אני עדיין כאילו אהבתי את אה, מה שהיה איתם. Mm -hmm. אה, בקשר לטריילר הזה, העניין, נראה לי דבר שהכי מפחיד אותי הוא וודי ארלסון שהוא שחקן כן. שאני אוהב אבל הוא ריסקי בדברים כאלה הוא לפעמים כזה יכול להיות מאוד קרינג'י כזה מאוד אובר לא דה טוב טוב או לא טוב כן כן אז מהטרלר כן רק מהטיזר ומהטרלר נראה שזה הולך לכיוון שפחות טוב ויותר קרינג'י כזה יותר כאילו פחות רציני כזה שאתה לא, לא לוקח אותו ברצינות גם לא הבנתי את העניין עם השיער, למה הוא פתאום בלונדיני, כאילו לא, זה היה טיפול מוזר. אני ממש לא, לא יודע, זה כן. היה מאוד מוזר. כן, כי הרי לא מוזר. בסרט הראשון שהיה הרי את הפוסט קרדיט, שהיה לו את הג'ינג'י הטלטלים האלה, שאנשים mm -hmm. לא אהבו, אז הם שאלו לו תסרוק את ה... בטיזר, אז אמרתי, אוקיי, בסדר, תקנו את השיער, אוקיי, בסדר, נראה, נראה, נראה בסדר, אני מניח. ואז פתאום עוד פעם שינו את זה כאילו לבלונדינה, לא כאילו בהמשך הסרט אני מניח שהוא מאוד מוזר, מאוד מוזר. משנה? כן, זה נראה מוזר, אני מקווה לטוב, ועוד פעם, אני מת על תום ארדי, אני כל כך אוהב אותו, ואני בדרך כלל, כאילו גם אם הסרט לא משהו, אני עדיין אוהב את המשחק שלו ודברים שהוא עושה, אז אני, אני מקווה לטוב, אבל כרגע אני טיפה לא הכי... כזה, לא, לא, לא נראה לי זה יהיה הכי טוב, כרגע. אתם, אתם אמרתם המון, אז אין, אין לי הרבה מה להוסיף על מה שאמרתם, אבל אני אגיד לך דבר אחד, ואני מאמין שאתם תסכימו איתי, זה כמו כל סרט 2, או לפחות 90 מסרטי ההמשך. הם... עושים את כל ההחלטות הלא נכונות בשביל לעשות את זה כאילו יותר מגניב, כאילו יותר מעניין, כאילו כן. יותר טוב. פשוט סרט 2, כאילו... לא, לא ראיתי הרבה סרטי 2 טובים. זהו, אני לא... אין לי מושג מה יהיה. אני באמת בא, כאילו, חבל לי על, על הדמות מדהימה שהיא קרנג' שזה, חבל לי שמוונום עשו פחדן שמפחד. כי אם תחשבו על זה בהיגיון, קרנג' לפי הסרט הוא מאותו, הוא אותו סימביוט של ונום וחבל לי שזה כזה מטומטם, כאילו, לא משנה. טוב, לא משנה. Yeah. לא יודע מה להגיד על הדבר הזה. נעבור ל... לחדשה הבאה. Yeah. אז חדשה הבאה הכריזו על עונה שנייה של סווי טוף. הסדרה בנטפליקס שהיא אדפטציה לקומיקס של DC שבכלל מופקת על ידי רוברט דאוני ג'ונר ואשתו סוזן דאוני. Mm -hmm. הם עשו כזה חברת הפקות. טים דאוני נראה לי קוראים לה החברה. אז הכריזו על עונה שנייה. Uh, ותגובות ביוטיוב, כאילו הרבה ביקשו שנעשה על סוויטוף, נראה לי הרבה אוהבים את הסדרה, אני לא צפיתי בה עדיין, אני לא יודע מה איתכם, uh, אז לאלה שאוהבים, הכריזו על עונה שנייה, העניין הוא שלא היו בטוחים, כי בערך טיפה אחרי כאילו, שסוויטוף יצא, ביטלו את ג'ופיטר אסנדינג, ג'ופיטר לגאסי, ג'ופיטר לגאסי, ביטלו את העונה השנייה של זה, ואלה שאהבו את סוויטוף, כזה פתאום התחילו, uh, לא הכי להיות בטוחים אם יעשו אותו דבר, ומהנילסון אגב, פשוט די הצליחה ממה שאני זוכר, מהדירוג כאילו של הזה, הרבה צפו בזה, אז לאלה שאוהבים, אז אני אשמח בשבילכם, ואולי אני גם אצפה, אולי אני גם אוהב את זה. זהו, אז גם לא ראיתי, אני מכיר את הקומיקס, לא קראתי את כל הקומיקס, אני מכיר, כאילו, אני יודע מה הולך שם, אבל הרבה אנשים אהבו את הסדרה הזאת בנטפליקס, אולי זה שווה צפייה. אני חושב שאני אבדוק את זה. משהו קצת מעביר בי צמרמורת מהתמונות פה. אני לא יודע למה, אבל עושה כזה משהו לא נעים כזה, אבל נראה לי שבאמת שווה לראות. אני אבדוק את זה השבוע. מעניין, אני גם רוצה, אני... אתה יודע מה? אני אחכה להמלצה של מתן. אם מתן יגיד... אתה יודע מה אני אהבתי? הכותב של הקומיקס הוא ג'ף למיר, דווקא אחד הכותבים, אני חושב ש... בין הטובים. אני מאוד אוהב את הדברים, הוא כתב נגיד את ויידר מ-2016, שאהבנו. אז קיצר, אז בשיווק הזה, מה שעשו, איך הכריזו על העונה השנייה, אז חילקו כזה בוקס כזה, לרוברט דאון ג'ונר הוא הוביל את זה, ואז הוא כזה פתח, וזה שוקולד ענק עם סיזון 2, אז כאילו הם שלחו גם לג'ף למי ואז הוא גם כזה, כאילו, שיתפו אותו בשיווק, כאילו, אז מביאים לו כזה הוקרה. בתור היוצר וכל זה, אז אני אוהב את זה, אני חושב שזה טוב. אגב, שכחתי בעניין עם אסקר ג'וינסון, אחד הדברים עוד פעם שאני לא אוהב, זה הפעם כן מרוויל, שהם לא מספיק כאילו נותנים קרדיט ליוצרים של הקומיקס. כן, טוב. כן, זה נכון. טוב, נעבור לחדשה הבאה. אז חדשה הבאה היא גם כבדה, היא... על בליזארד, שגם oh, חיכיתי oh, שייצאו oh, דברים, שזה oh, בלאגן oh. אחד ענק, שחייב oh. לדבר, כי זה, זה משהו די ענק בתעשייה. אני לא נכנסתי עמוק לזה, כאילו לא קראתי פה ושם תקצירים וכאלה. לא חקרתי יותר מדי, אז אני אגיד כאילו מה, מה שהבנתי. No. אז מה שקרה שבבליזארד יצא הרבה עדויות ותלונות על הטרדות מיניות. והרבה התעלולויות, דברים כאלה מהסוג הזה, אתה יודע, מה-brow culture ובמשך שנים זה קרה ואף אחד לא עשה שום דבר ובאמת היה תלונות ותלונות ואף אחד לא עשה וזה רק התעצם היו המון אמן כאילו ואנשים בדרגים נמוכים וגבוהים כאילו באמת לאורך כל החברה של... אגב, בליזארד זה החברה של וורקראפט וכל אלה <תק> של וואו וזה <תק> אז אחרי שכל העניין הזה יצא, אז מה שקרה, הסטייט של LA, כאילו בארצות הברית, החליטו לפתוח בחקירה נגד בליזרד, כי הרי הם ממוקמים שם, ורוב הדברים קרו שם, לתבוע, יש גם איזה תביעה, וגם הפרזידנט, המנהל, כאילו זה שבתמונה, שבהתחלה אמר, לא, אני לא ידעתי מכל זה, ואז כזה יצא וידאו שלו מאחד הכנסים, מדבר כזה, גם כאילו ב... בסגנון הזה, ונגיד הייתה איזה מישהי ששאלה אם אפשר לעשות דמויות של נשים, שאתה יודע, השריון שלהם לא יהיה, אתה יודע, ביקיני ושטויות כאלה, אז הוא כזה, הם כולם שחקו עליה כזה, שטויות כאלה, על זה, על ווג, מצ, שני, כאילו שטויות כאלה, והוא גם כאילו... מצד שני צריך כאילו צריך להבין למי משווקים המשחקים האלה, זאת אומרת, אתה לא יכול, זה, זה כאילו, אני, אני לא יודע. אי אפשר, yeah. אי אפשר, לא, אי אפשר לשפוט כל דבר שמישהו אומר. אנחנו, לגמרי אני מסכים עם מה שקורה, אנחנו, אנחנו בוודאי בוודאי לא מסכימים עם, עם כל העניין הזה. זה, הוא, הוא בסופו של דבר הוא התפטר, אה, וכנראה שיש לזה yeah, סיבות רגע, טובות, רגע, בן רגע. אדם סתם ככה לא מתפטר, אבל אני, אני לא חושב שכל דבר קטן שהוא אמר, צריך לקחת אותו ולהוציא אותו אולי מההקשר ולנפח את הפרופורציות no. ולעשות מזה... העניין הוא שזה... יצא, רגע, שווה יצא, הוא הוציאה כזה הודעה, אני נגד הברו קולצ'ר. ברגע שאני רואה את זה, אני עוצר את זה. כאילו, בגלל זה, כשאתה רואה את הוידאו הזה, אתה אומר, אה, רגע, אולי אתה לא כזה עצרת את זה, אולי אתה גם השתתפת. אני, וזה, אני, רוצה, זה... אני, אני רוצה להתייחס למשהו שמתן אמר, למי המשחקים. כאילו, אולי אם היית אומר, יוביסופט, הייתי מסכים איתך, אבל בליזרד? Blizzard... הם לא מוצאים, כי World of Warcraft, אני חושב שהיום יש יותר שחקנים, שחקניות, מאשר שחקנים ב-World of Warcraft. I swear to god. Uh, Diablo טוב, Diablo זה, starcraft, Star מלא. Uh, כן. starcraft, מלא נשים משחקות בסטארקרפט, מלא. כאילו, בליזארד, הם... יש יותר משחקים של בליזארד, ש... אתה, ש... אתה, שזה... סגנון... אתה את את מבין שזה סגנון, אתה מבין שזה סגנון שהחברה הזאת, לוקחת אותו way way back, כאילו באמת הרבה מאוד זמן אחורה, על סגנון מסוים של אה, דמויות ו, ולוק מסוים, וה... ה, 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 הכל, הכל בנוי על זה, זאת אומרת, היום רק... אני רק אגיד שהדיון הזה נחמד, אבל הוא הכי שולי ממה שקרה. כאילו רוב התלונות הן כן, הטרדות מיניות שלו. כן, נכון, זה אני מסכים, זה אני מסכים, נכון, זה כבר לחלוטין. המחלק והשריונות זה העניין אחר, העניין הוא שם... הטרדות. כאילו חוזרות ו... עכשיו נפ... אני לא מבין, אני לא מבין... כן. איך זה? כאילו, שוב, בכל חברה אחרת, ש... אני, אני לא, לא מלכלך רגע על שכל לא חברה כאלה אחרת. אתה יודע מה אומרים על HR? או... העניין הוא שמה שאוהבים... כשאתה מתכוון uh, למשאבי אנוש? כן, okay, משאבי אנוש. Okay. הם לא דואגים לעובדים, הם דואגים לחברה. זה בסופו של דבר, כאילו, פה הבעיה. הם דואגים לחברה ולשם, אז כזה הם כן, HR נמצאים איפה שהם נמצאים בשביל לחצוץ בין מה שהחברה אומרת ואסור לה להגיד מבחינה משפטית, לבין מה שהעובד מקבל בסופו של דבר, ולא הפוך, זה לא בשביל לייצג את העובד אל מול המעסיקים, אבל זה ככה בכל חברה. בסופו של דבר, פה החברה הגיעה למצב של שביתה של 1,500 עובדים. כן, הם יצאו, עשו ווקאוט וכאלה. היה מקרה מצחיק, שכמה אנשים... נכנסו למשחק של וואו, כאילו וורד אוף וורקרפט, והם פשוט שבתו שם, כאילו בתוך המשחק, משהו מטומטם כזה, אני לא, לא בטוח מה. אה, קיצר, מה, אני, אני, אני חושב לא ש... אני לא בליזארד, אני חייב להגיד, אני עדיין זוכר את הטמבל ההוא, המנכ״ל הזה, כשהם כן, הוציאו כן. את כן. דיאבלו לפלאפון, מה, אין לכם פלאפונים? כזה מאז שמתי עין מה? עליו, ידעתי שהוא... שאור... אני, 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 באמת לא, לא מת על החברה הזאת. לא מת על בליזרד, אני חושב yeah. שהגיימינג... הרי של <ש> וואו שלוש, קטסטרופה. אני חושב שהדבלופרים שלהם, כאילו, זכות, זכותם, כאילו, הרבה דברים יעמדו לזכותם, הם עשו הרבה מהפכות בעולם הגיימינג, והמשחקים שלהם מדהימים, אני חושב שקבוצת הגיימדבלופרים שלהם ממש טובה. איך לעזאזל בתעשי... בתעשיית... בחברת גיימינג, אתם מגיעים למצב שיש כל כך הרבה הטרדות מיניות, כאילו, דודס, אתם אין סיכוי, באמת, אנחנו, אנחנו... כאילו אתם כאלו דבילים. איזה, איזה טים טום זה, אתם עובדים באחד החברות הכי מגניבות שיש, אתם עובדים על משחקי מחשב, אה. אתם מביאים שמחה לאנשים. אתם עושים <עוד> <עוד> דברים, רק, אתה יודע זה לא רק עדויות, כאילו, אתה יודע, עדויות הן מספיק חזקות, אבל יש תמונות, סרטונים, היה, היה מקרה שפורסם נראה לי לפני יומיים, שאיזה מישהו שהוא היה סיניור כזה, אתה יודע, מישהו בדרגה בכירה, אז <עוד> מה, <עוד> <שיארד> <עוד> מה שהיה קורה בכנסים וכאלה, היה לו דירה והם קראו, אתה יודע, כל החברים <עוד> שלנו, מה <עוד> <כל> זה, הסוויטת קוסבי? כן, בדיוק, שזה, ואתה יודע, היה להם צילום כזה בדירה, כאילו, התנהגות מגעילה של אנשים, אתה יודע, מהרבה דרגים, כאילו שאתה רואה שזה משהו יותר כזה מושרש כזה, וזה לא, אתה יודע, כמה סוררים זה כזה, בכלל. זה כזה, באמת, זה פשוט הורג אותי, שחברה שמתעסקת בדבר, בגיימינג, מרשה לעצמה. רגע, אסמה... בוא, בוא נעשה, נעשה שנייה, זה, זה, זה משהו זה חשוב, באמת, זה, זה, באמת. לא באמת. זה לא רק בליזארד, זה לא ב... רק בליזארד, ש, שזה, זה אקטיביז'ן בליזארד, שזה עוד יותר רחב, כן, זאת אבל הדגש אומר... הוא על בליזארד, הוא על, הוא שאני, על שאני הבנתי. כן, על התת חברה, על החברת, היום היא כבר חברת בת של אקטיביז'ן, היא חברה יותר קטנה בתוך כל הקורלציה הזאת של אקטיביז'ן, אבל... בסופו של דבר אנחנו מדברים פה על, על התנהלות בתוך חברת אקטיביזן בליזארד, שאקטיביזן זה באמת באמת חברה מאוד מאוד גדולה עם הרבה מאוד דברים אחרים. זה מאוד מאוד מוזר לשמוע שבאמת ו... חברה כזאת יכולה לעשות דברים כן, כאלו. כן, זה מאוד מוזר ואני חייב להוסיף על זה, ואני חושב שזה הדבר האחרון שאני אגיד, שזה קצת uh, uh, צבוע מצידה, מצידנו לדבר על זה, כי שוב, זה הטרדות, מה ששמעתי מבליזארד זה הטרדות מגברים לנשים. אז מרגיש לי מאוד לא נעים לדבר על זה בקטע הזה, אבל... כאילו, אנחנו ב-2021, חבר'ה. אני חושב שבשלב הזה, כבר לבני אדם צריך להיות מספיק שכל להבין מה בסדר להגיד, מה לא בסדר להגיד. מתי... גם מעשים, לא... כן, מתי בסדר לעשות ומה לא בסדר לעשות. איך לעזאזל גברים ב-2021 מגיעים למצב כזה, באמת, זה פשוט בושה, באמת, זה פשוט בושה לתעשיית הגיימינג. מילא בתעשיות אחרות, אבל לתעשיית הגיימינג, ואולי אני לוקח את זה גם אישית, כי אני חלק מה... מתעשיית הגיימינג, לא מבליזארד, תודה לאל, אבל חלק מהתעשייה, זה פשוט בושה לתעשיית הגיימינג, זה, זה בושה לגברים. 2021, ג'יזס, כאילו... Oh, כשזה, כשהיה את כל העניין של מי טו והדברים צפו, אז הייתי מבין שפתאום כזה, אה, גם פה, גם פה, גם, שוב, זה לא, לא בסדר, אבל איך אנחנו מגיעים ל-2021? <חשבנו, חשבנו שזה ישתתח אחרי המי טו, זאת oh, אומרת שדברים God. כאלה באמת באמת יידחקו לשוליים, ואנחנו נראה אותם רק במקומות כאלה, שנקרא לזה במרכאות שהגיוני לראות אותם, אתה יודע שעוד נשארו שם באמת הצורה השוביניסטית וה... והדוחה יותר של, ה... של האנשים. ופה באמת אתה רואה את זה קופץ גם במקומות האלה, זה באמת באמת מוזר לראות את זה, אבל כאן אנחנו חיים כנראה. קיצור, טוב, נעבור לנושא הבא. חבר'ה, רגע, שכן, רק, רק נגיד, באמת. רק נגיד שמאז שיצא ה-call of duty, הכתובת הייתה על הקיר. למה? מה? הכתובת הייתה על הקיר. call of duty היה כל כך גרוע, היה ברור שהחברה הזאת עומד לקרות שם משהו. לא משנה. <laughs> זה אבל זה כאילו... לא, למה? זה אקטיביישן דרך בליזארד. אתה, אתה צריך להתחבר לבליזארד כן. בשביל להוריד את ה-call of duty. משהו 아, כבר כן. שמה אותת לנו שמשהו לא בסדר קורה. בדיוק כבר של World of Warcraft 3, <laughs> וואי, זה שמה באמת שהם עשו, שהם הסכימו, התחילו pre-order, <laughs> למרות שהם יודעים שהמשחק לא עובד. כאילו, היה יצא חדשות שהם פשוט, הם ידעו שהמשחק לא עובד. בשיט והם עדיין אפילו פרי אורדר וכל השטויות האלה וזה... זה פרקטיקה שמבשרת רעות כאילו אם אתה רואה את זה יותר מדי. טוב נעבור לחדשה הבאה. יאללה. כן אז אנחנו עדיין בתחום הגיימינג רק בצד היותר של המשחק אז המשחק המאוד מצופה עלינו הוא התעכב, הוא נדחה טיפה, אורייזן פורבידון ווסט, הוא נדחה, הוא היה אמור לצאת כאילו באזור החגים השנה, mm -hmm. והוא נדחה mm -hmm. ל-2022, כרגע עציבה? יצא דיווחים שזה יהיה ברבעון הראשון, okay. פשוט מתעכבים, הם צריכים לעבוד יותר על המשחק, כאילו, ממה שהבנתי, אני חושב שזה טוב שדוחים אותו בשביל דברים כאלה, גם, זה כן. שלא, ניגמרי. שלא ניגמרי. יקרה לנו עוד מקרה כמו משחק המדהים, מתנה לאנושות סייבר פאנק וכאלה. אני תמיד, אני באמת, תמיד אני אמרתי את זה ואנחנו דיברנו על זה בפודקאסטים קודמים, תמיד כשאומרים שאנחנו דוחים את המשחק כי אנחנו צריכים לעבוד עוד קצת על המשחק, זה ברכה. זה ברכה משני מקומות, זה ברכה כי הגיים דבלופרים או הארט טים או וואטאבר, מבינים שכזה, טוב, כרגע אין לנו את התוצר שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים להביא מעצמנו יותר, זה אחד. ושניים, זה ברכה, כי החברה, הרבה פעמים חברות כזה אומרות, לא, זה התאריך, זה מה שהתחייבנו, טה-טה-טה-טה-טה, הרבה מאוד לחץ לדדליין. וזה גם ברכה, כי מלמעלה, מהמנהלים ומהמשווקים וכל זה, מבינים כזה, אוקיי. זה אומר שאנחנו מעדיפים איכות על פני אוהד מהר, וזה מדהים. זה אומר שזה פשוט, יש שם צוות מאוד מאוד טוב, ואני מבסוט מזה. זה מחמם לי את הלב. זה לא בהכרח, אני לא במאה אחוז מסכים איתך. אני לא באמת מסכים איתך, כי זה לא תמיד אומר את זה. לפעמים עושים, עוצרים את עצמם ואומרים, אנחנו עוד לא יכולים להגיש את זה כי המצב ממש ממש בעייתי. ואז הם מנסים עם כל מיני פאצ'ים לתקן את זה, ואז הם מבינים, מגיעים לדדליין הבא ואומרים עוד פעם המצב על הפרצוף, ועוד פעם עושים איזה כמה פאצ'ים, ובסוף אתה מקבל סייבר פאנק, כאילו... אתה okay, יודע, בסוף, yes, בסוף, yes. בסוף yes. קורים yes. גם דברים כאלה. יש ויש, אתה צודק, יש ויש. רואה, את המקלדת של סייבר פאנק, אני שלחתי, זה לא מקלדת, לא, לא, זה לא מקלדת, זה רק מקשים, זה רק קיקאפס, כן, אבל האמת שהיא באמת יפה, אם אתה רוצה לשבור מקלדת, כי הוא להרוס מקלדת, לדאוג שהיא לא תעבוד, שים עליה קיקאפס של סייבר פאנק, זה בטח יטפל שם בעניינים. טוב, שנעבור לחדשה הבאה. כן, אז חדשה הבאה היא... יצאה תמונה ראשונה מהסדרה של שר הטבעות של אמזון לא בדיוק שר הטבעות, אה, מעמיד אלוף אה. כאילו. כן. אז הם הוציאו תמונה שהם אומרים שזה פריים כאילו מהפרק הראשון שזה אני לא מספיק וואו. מכיר את הלור כדי להבין יותר מדי מהתמונות דברים אבל עוד פעם אנחנו יודעים שזה יהיה בעידן השני כזה תשמע זה ו... תמונה מדהימה ו... כאילו. אם ככה תראה הסדרה מדהים נראה לי אם אני לא טועה שכאילו התקציב הכי גדול. Uh, אני רק אגיד שגם הביאו תאריך, שזה טוב, uh, השני לספטמבר 22, לא יותר מדי, שנה וקצת, יש למה לצפות. אני צפוס. מנסה להבין okay, מה זאת העיר הזאת. יש את השתי הזאת. עצים האלה, אני הבנתי שזה אומר משהו. אני, אני, לא אני חייב לשאול אומר... משהו, אני חייב לשאול משהו. מתי בהיסטוריה הודיעו שנה וחצי על סדרה שעומדת להגיע? יש ויש, כאילו, תלוי. אתה מכיר משהו גם כזה? של... כן, הפריקו של משחקי הכס. אתה יודע, יש הרבה זה גם הזה של אוקיי, מה, קיבלנו תמונות, מה, לפני כמה חודשים? לא, אני מניח שלא עברה שנה. <אח> <אח> יש, אבל... שנה וחצי מראש, להודיע, אנחנו הולכים לתת לכם סדרה, עונה ראשונה, עוד שנה וחצי מהיום. לא, עכשיו אבל זה, זה... זה שנה וחודש. עכשיו, זה שר התבואות. שנה וחודש, זה שר הטבעות, אנחנו מדברים פה על כמה, 30-35 שנות? לא. לא יודע כמה, אבל נראה. עוד פעם, הם עושים על העידן השני, שהוא כזה, איזה 800 שנה לפני שר הטבעות? משהו כזה. אוקיי. אוקיי, יש לי תיאוריה. אני לא הכי חזק בלור של שר הטבעות? אבל יש לי תיאוריה, אם אנחנו מדברים על העידן השני, יש עיר מאוד שמדברים עליה הרבה בלור של שר הטבעות, ולמר. מי שמכיר שזה כאילו כביכול אחת הערים, אחד המקומות הכי יפים במידל ארת. אז ולמר, יכול להיות שזה ולמר. ולמר זה עיר, יואו, אני מזל לא זוכר את זה. ולמר זה עיר שגרים שם אנשים שהם ולאר, אם אני לא טועה. אני צריך לבדוק את זה, יואו. הם לא אמורים להיות ולארים? אני כל כך חזק. ולאר, כאילו, עם הוולאר. עם הוולארי. אז יש סיכוי שזה ולמר. יש אני מסתכל על התמונה בזוג, זה ממש וזה זה טוטריסט, סתם אתה מדבר טוב, אני אבדוק את העניין. אני אבדוק את העניין, אנחנו נחזור לזה מתישהו. יש לי תרושה שזה בלמר. אתה לא רואה? יש עץ כזה, חדשו כזה, לבן כזה, עם אור. איפה אתה רואה את העצים, אגב? אני לא... מעל האגם כזה, מתחת לשמש. מאחורה, בצד ימין, יש עץ שחור ועץ לבן. אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה אני אני מסתכל מה זה בזום, <laughs> אני מסתכל על שני מסכים על התמונה הזו בזום, טוב? אני אבדוק, אני אבדוק את העניין. יש לי תחושה שזה ולמר. אם זה ולמר, אה, יש שם כמה סיפורים מאוד מעניינים, כל הדבר... אה, אה, שזה מה שזה האולד ולריה. אה, <laughs> אוקיי. <laughs> אה, טוב, נעבור לחדשה אה, הבאה. כן, yeah. אז חדשה הבאה לפני כמה uh, ימים, אצלה שמועה שהנרי קאבל יהיה בסרט של הפלאש, הוא נצפה בסט ושטויות כאלה. Uh, אני מאוד פיקפקתי בחדשה הזאת, בשמועה הזאת, לא היה שום דבר לגבות את זה. Uh, ועכשיו איזה אחד מהעיתונאים היותר בכירים בהוליווד אמר שזה לא נכון, uh, הוא לא היה בסט, כרגע הוא לא מתוכנן בשום דבר ב-DC. Uh, אז כן, אז אם uh, הכרתם את השמועה, ראיתם אותה איפשהו, כנראה, כנראה היא לא נכונה, אל תתייחסו כרגע ברצינות, אלא אם כן יגידו לנו אחרת. אוקיי, okay. אז uh, זה שמועה וזה לא נכון. כן, yeah, כרגע, שזה שזה קצת... זה מה ש... שזה קצת באסה. כאילו, טוב, שוב, לא, אני לא יודע מה יהיה, אבל... Uh... we'll see, זה נראה שהדברים שנגמרו עם הנדריק אבל די לא יפה, אז אני לא... קשה לי להאמין שיהיה משהו. קשה לי להאמין. נראה, נראה. אז השמועה הזאת לא נכונה. כנראה. נעבור לחדשה הבאה. כמה עוד חדשות יש לנו להיום? ארבע. יאללה. חדשה הבאה. עכשיו זה... ועוד חמש. נכון, נכון, נכון. צודק, צודק. אז החדשה היא שהמנגה של בליץ' אחרי חמישה שנים שהיא לא הייתה במגזין יצא צ'פטר חדש שלה לכבוד כזה וואן שוט לכבוד ה-20 שנה כזה יצא נראה לי 70 דפים משהו כזה אז אם אתם קוראים את המנגה אהבתם את המנגה וכל זה גם תצא עוד עונה של האנימה בקרוב אז כזה אני מניח שזה ישתלב אני עשיתי לא מזמן רירייד לכל המנגה של בליץ' עשינו מועדון כזה בשרת, תסלנו רק על חלק מסוים, חלק קטן של המנגה לעשות את המועדון, קראתי את זה ופשוט לא הצלחתי לא להפסיק. אני עדיין חושב שיש בעיות כאילו במנגה, אבל היא בין המנגות הכי זורמות שיש, ומאוד אהבתי את הארק האחרון שמה שיהיה באנימה. אז כן, זה נשמע טוב, כאילו זה נחמד כזה, זה בונוס כזה יפה. זהו, אז אם אתם אוהבים את בליץ', חדשות טובות. זהו, פחות או okay. יותר. אוקיי, okay. כל הכבוד לבליץ', כל הכבוד לבליץ'. נעבור לחדשה הבאה? <laughs> אין לי מה להוסיף פשוט, okay, בלכת okay, לדברים okay. כאלו זה... כן. Okay, אז חדשה הבאה, יצא טיזר לסרט של ג'צ'וסו קייסן, אפס, אחרום <אחר> לו. לא. אז מה שקרה זה שהוציאו מנגה כזה, לא one shot, כזה ארבע צ'פטרים כזה, לפריקוול כזה. אז מסתבר שהם עושים אדפטציה לסרט הזה והוא יצא או... ממש בקרוב כאילו אני די הופתעתי ב-24 לדצמבר אה, השנה. יצא טיזר אוקיי. ממש קצר כאילו לא הראו כמעט שום דבר אה... וזה אחלה כאילו זה מעניין שאני אוהב את זה שעושים את הסרטים האלה שהם קאנון כאילו שהם חלק מהסיפור הם חלק מהעולם, והם לא אה... כזה זה משהו דיברנו הרי על דימון סלאר אז זה לא יהיה המשך כאילו הוא לא יהיה בין עונה אחד לשתיים אלא <אח> הוא הולך אחורה בזמן שזה טוב, זה נשמע טוב כזה, אני, אני אוהב את זה. וסודיו מאפ עושה עבודה טובה, במיוחד עם האנימה הזאתי, כאילו אני ממש אהבתי את מה שהם עשו בעונה הראשונה, אז סרט, אני לא... שמע, הסדרה, העונה הראשונה, הייתה נראה כמו סרט, כאילו... וואו, האיכות, לגמרי, לגמרי. אז אני, אני, מזכתי אני לא יודע מה, את את מ, הסדרה. מה זה סרט, ל, ה... כאילו, איך ממש... אפשר להשתפר. <laughs> כן, בדיוק. אני ממש ממש אהבתי את עונה אחת של ג'ו ג'יצו קייזן. לא המשכתי, כי פשוט לא היה לי זמן. מה זה לא המשכתי? זה קרה לא מזמן, אני צריך להשלים עדיין. אני אשלים בטיסה. אבל ממש נהניתי מג'ו ג'יצו קייזן, ממש. מנגה חריפה. כאילו, כשאני אומר חריפה, אני חושב שזה בין המנגות עם הפרודקשן טוב, דימון סלאר היא שונה, אבל... אחד המנגות עם הפרודקשן value הכי גבוה שאני ראיתי. אני מתכוון אנימה. כן, yeah, אנימה, an מה אני אמרתי? מנגה. סליחה, אנימה yeah, okay. uh, עם הפרודקשן value הכי גבוה שראיתי. כן, yeah, okay. uh, okay. ממליץ, ממליץ, ממליץ. Uh, טוב, נעבור לחדשה הבאה. Okay, אז חדשה הבאה היא חדשה שמתנה nee, לי לנו. אם, אם, לסיד, אם לאנימה יש פרודקשן value כזה גבוה, מה אפשר יהיה לעשות עם הסרט? זה יהיה מטורף. לא טוב, כן, תמשיך. לא, החדשה הבאה היא בחסות מתן. בחסות <חסות> מתן. GTA. כן. בחסות מתן, כן. GTA, תשמע, זה, זה נורא... קטע, כאילו, אני לא הכרתי את זה, אני לא משחק מספיק אונליין ב-GTA בשביל להכיר את זה, אבל אני, אני שולח את התמונה, תגיד לי אם אתה בכלל... מצליח להבין על מה מדובר ואתה מצליח לקשר את זה למה שאנחנו מדברים ב-GTA, אבל זה 21 מגה, ייקח לזה שנה וחצי לענות, אז בואו בוא נמשיך הלאה. <laughs> GTA, מסתבר okay. שבשביל okay. להרוויח, כל, כל הזמן יש כל מיני סקינים חדשים, שיפורים למכוניות, בגדים, כל מיני דברים כאלו ב-GTA אונליין, ומסתבר שבשביל להרוויח אותם אתה צריך בסך הכל פחות או יותר בעיקר לשחק, זאת אומרת להיות נוכח בשרת. יש uh, קצת מרוצים, קצת דברים כאלה שאתה צריך לעשות בשביל לזכות ביותר, אבל את רוב הזכייה, רוב, ה, רוב ה, uh, uh, מה שאתה צריך לאסוף בעצם זה זמן uh, משחק. אז uh, כולם מנסים כל מיני שיטות uh, להיות AFK ועדיין להיות בתוך המשחק. Uh, אז בחלק מהמקומות זה לחבר גומיה לשלט בשביל לנעול את הג'ויסטיק. בחלק מהמקום, מי שמשחק במחשב ואין לו שלט, אז הוא שם בטריה על המקש W, ובעצם, הנה, זו התמונה שרציתי שתראו מקודם. איי, וואט. כן, כאילו, אתה שמעת על זה? אתה הכרת את זה? זה ברגע שגיליתי את זה, אני באמת הייתי בשוק שאנשים כאילו מריצים את המשחק שעות על גבי שעות, כאילו הם עושים דברים אחרים, מריצים את המשחק ברקע, והיית בכלל חושב על לעשות דבר כזה? לא, בחיים <laughs> לא. אז, אז, <laughs> עכשיו לא GTA, עכשיו אז עכשיו GTA מנסה למצוא כל מיני דרכים להתמודד עם זה. חלק מהדרכים זה לחייב אותך לעשות כל מיני דברים. זאת אומרת, שאתה תהיה חייב להיות באיזושהי תנועה לא מתמדת, או שאתה צריך להיות יותר מהיר מאחרים, להגיע לכל מיני מקומות, בשביל <laughs> בעצם, זה בעצם זה. כא, בשביל בעצם כאילו, לבטל את כל העניין הזה. ויש, הייתי עושה את זה במיינקראפט, כן, זה, זה בדיוק, פיש פארמינג ויש FK קיי פארמינג ומדהים אותי כל פעם מחדש, אתה יודע, דברים שמגלים, כאילו פעם היה את כל הסיפורים שבסין יש כל מיני אנשים שיושבים ומשחקים בשביל להרוויח כל מיני דברים ולמכור אותם אחר כך במשחקים כאלה ואחרים, ואתה אומר, כאילו, באמת, אנשים אשכרה יושבים, <אח> מפעילים את הקונסולה <אח> ומריצים את, את השחקן. אחד המקרים <אח> שאני <אח> ממש אוהב, שואב... יש בוויצ'ר 3, המשחק הכי טוב בכל הזמנים. No. לא יש סייבר פאנק. באחד הערים ההתחלתיות במשחק, יש פרה, אוקיי? ואתה יכול להרוג את הפרה, אתה יודע, אם לך בשר וכאלה, אז מסתבר שבמשחק שהקטע... אתה יכול לעשות מדיטציה ולהעביר את הזמן. שמשתלם אוקיי. בדברים מסוימים. להחזיר חיים אם אתה משחק בדרגות כזאת וכו'. כאילו <קיצר> אם אתה הולך אז לשירותים, אז... אתה עושה מדיטציה, כן. שם אותו על מדיטציה והולך, אתה לא צריך לעשות משהו תוך לא, כדי? לא לא, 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 לא באמת, אתה בוחר, אתה יודע, חמש דקות, שעה, אז... טוב, טוב, שעה. קיצר, אז אם אתה עושה את המדיטציה הזאת, הפרה מושיע, אה, כאילו חוזרת, ואז אתה יכול להרוג אותה, ולהרוג אותה, ולהרוג אותה, וכאלה. Okay. זה היה כאילו פרצה, ואז אתה כאילו מוכר את כל זה. אז מה שקרה, זה שהדבלופרים שמו לב לזה, אז הם עשו שאם אתה הורג איזה חמש פעמים את הפרה הזאתי, באה מפלצת ענקית להרוג אותך. כאילו, וזו עיר התחלתית, כן, זו עיר התחלתית, כן, זה רק כאילו ממש מתחילת המשחק. אז תחשוב, זה כזה מפלצת ענקית בלבל 40, ואני ניסיתי את זה אחרי שכבר הייתי כאילו לקראת סוף המשחק. מה זה היה כיף כאילו להרוג את המפלצת הזאתי? והייתי חייב לנסות לראות אם זה באמת ככה כמו בסרטון. סופר מגנין. כן. זה, זה יפה, זה טאץ' יפה כזה, אני אוהב שעושים את זה, שלא כזה חוסמים האקים אה, כאלו, אבל שעושים ש... שעושים איזה משהו walk-around כזה. עונש, עונש, כן. עונש, כן, כן. כן. בנקר. אחרי, אחרי ששיחקתי בבגינרס לא גייד, אחרי ששיחקתי בבגינרס גייד, כן. אני יודע להעריך עונשים שאתה חוטף כשאתה עושה דברים כן, שהמשחק לגמרי. לא רוצה שאתה תעשה. לגמרי. הנה מצאתי תמונה של המפלצת. Yeah. וואט, מה זה? אני לא מכיר את זה אפילו. וואו, אוקיי. מעניין. זהו, זה על GTA. GTA, נעבור לחדשה לפני האחרונה שלנו היום? אחת לפני האחרונה, כן. אחת לפני האחרונה. גם סופר קצרה. אז אלו, עוד מעט יוצא, יש את המשחק החדש. והם, במקום, אתה יודע, לעשות פורטנייט וכאלה, אולי הם כן יעשו את זה, הם החליטו לעשות משהו מגניב לשיווק. מה שהם עושים, הם יוסיפו לווייז את את צ'יפ, את הקול שלו. אתה יודע, אתה יכול להחליף קולות ב-Waze. לפני חצי שנה היה את ה... איך קוראים לו? איש החידות ואת בטמן. יכולת כאילו... אה, רידלר ובטמן. כן, רידלר ובטמן. אה, מגניב. כן, איך שמעת על זה עכשיו, שאני חושב על זה. קיצר, אז הם יוסיפו את מאסטר צ'יפ, כנראה לקראת המשחק. שיש לו קול טוב, כאילו, השחקן קול שלו ממש טוב. אתה יודע, רק עכשיו צריך את קרייטוס, כזה, בואי, לך ימינה. אתה Go left. זה מגניב. זה מגניב שיש, שהיילו חוזר מהמתים ככה. כל הכבוד לו. ועוד במרקטינג די חכם. כן, Waze yeah, עושים way. את זה מדהים, yeah. אתה, אתה משתמש הרבה ב-Waze, אתה היום פחות נוהג, yeah, אבל I'm... כשאתה נוהג, כן, אתה משתמש הרבה ב-Waze, אז באמת Waze עושים דברים מאוד מאוד יפים. אני, אני רואה, אתה יודע, כמעט כל פעם שהייתי בחו"ל, נהגים ב, בחו"ל, נהגי המוניות בחו"ל משתמשים כולם ב-Waze, אתה באמת כאילו, אתה רואה כמה השפעה יש על זה, אתה חושב שזה רק בארץ, כי סתם דוגמה, וואטסאפ, אתה לא תראה בהרבה מאוד מקומות בעולם, לא כולם משתמשים בוואטסאפ, בארה״ב אתה תראה הרבה פחות וואטסאפ ודווקא ווי זה כן משהו שמשתמשים בו כמעט בכל מקום, אבל היום בדיוק קראתי כתבה, רציתי שנדבר עליה, אבל... אמרתי שזה לא כל כך מתאים לנו, אבל יש עכשיו איזושהי חברה ש... לא, לא יכנס. כן, כן, דניאל, טובי אנשינו החליטו שזה לא ייכנס, אבל יש איזושהי חברה שכרגע קצת נושפת ל-Waze בעורף, וזה מאוד מאוד מעניין, אבל Waze עושים וואלה. בסוף דברים כאלה מגניבים, וכשהם עושים דברים כאלה מגניבים, הם, הם מאוד נשארים רלוונטיים. אתה יודע מה הפיצ'ר הכי טוב של Waze, ש... no. כזה לפני זה כמה חודשים הם הכניסו, הפיצ'ר הכי טוב, שאני התקבלתי שנים שלא היה את זה, אוקיי? Okay? שהם לא אומרים לך איזה נתיב להיות. הרי שכון, יש הרבה קרישים, שאתה יודע, שיש ארבע נתיבים, ואז שתיים נתפוצים לפה, שתיים לפה, ולא אומרים לך איזה דיון. פעם הם היו אומרים לך רק Keep Right או Keep Left. כן. כן, וגם זה בקושי. אז עכשיו הם הוסיפו מפה, כאילו, אתה יודע, מראים את הנתיבים, ואומרים לך, תהיה פה, כאילו. תהיה את בנתיב, את בנתיב השני כאלה. מימין, או ב... זה, זה ממש כ... פיצ'ר יפה, אבל אני, אני באמת ממש... חושב, אני באמת חושב שהפיצ'ר שלהם, של ספוטיפיי, uh, שהם הכניסו, השתילו את ספוטיפיי mm. בתוך, בתוך וייזר, לי זה מאוד מאוד חשוב, כי אני אה, על אופנוע, והטלפון וה, אה, יושב על הכידון, כאילו במעמד כזה על הכידון, והיכולת שלי להתעסק בטלפון תוך כדי נהיגה היא, היא כמעט אפסית. זאת אומרת, אתה, באוטו יש לך יותר כמה שניות שאתה יכול כאילו להחזיק, ואתה גם בדרך כלל לא משתמש בווייז בטלפון, אלא במסך, ועל האופנוע יש לי ממש כאילו להוריד את, את היד לשנייה, ללחוץ על משהו ולהמשיך yeah. לנסוע. אז לי זה קצת יותר, יותר מעניין. כן. באוטו שיש לי עכשיו, יש לי את ה-carplay, אז זה עובד יפה, אבל בקודם, שהשתמשתי כאילו במקביל, והיה את העניין הזה, כמו שאתה אומר, רק מה שמוזר זה עשה לי, זה העביר לי את הכל בווייז לאנגלית, משום מה. Mm, כי הוא לא תומך בעברית, הוא לא תומך <שחרד> בעברית, כן. כן, זה היה טיפה מוזר, כאילו... האמת, אני לא מצליח לשמוע ווייז בעברית. אם ה-Waze על עברית, אני, ש, אני לא שומע כאילו את הפניות, אני לא, לא מחבר עם Waze, כי כל כך התרגלתי לאפליקציות yeah? ניווט באנגלית, שזה כאילו, אם זה לא אנגלית, אני yeah, לא, אבל לא אבל שומע את זה. אתה שומע הרבה דחשירים באנגלית, לא, זה לא... לא יודע, זה... לא יודע, עברית פשוט בלנד אין, כאילו, עם, עם אתה יודע, עם מסיכה, ואם אני שומע רדיו או משהו כזה, וכשאני שומע ווייז אני, אני באמת מקשיב לו אם אני שומע ב... מעט מאוד אצלי הווייז אומר משהו, כי אני בדרך כלל משתיק אותו, ורק okay. מסתכל על המסך ומפספס את כל הפניות האפשריות, אבל... <laughs> כן, <עד> אז ווייז אז ווייז, אני גם, אמרת מקודם, אני רק רציתי להביא את האינפוט, כשהיה את בטמן uh, ורידלר, זה היה מגניב ממש, כי הקול של בטמן ורידלר זה היה קווין קונרוי. הבטמן האגדי מהסדרה המצוערת, שזה אחת הסדרות הכי טובות ever בכל הזמנים שיש, וגם דיברנו על זה, דיברנו על זה בסרטון של הרלי קווין, שאגב שם היא נוצרה. אז זה היה טאץ' מאוד יפה לשמוע את קווין קונרוי בתור בטמן אומר לך כזה, turn right. זה היה, זה היה מדהים. ממש ממש מדהים, הדברים הקטנים, זה הדברים הקטנים. לגמרי, לגמרי, זה באמת מה שעושה אותם, הדברים הקטנים, והדבר המאוד מאוד גדול, שכולם יכולים לערוך את המפה כמו שצריך, ואז באמת, היא אומרת לך דברים אמיתיים, ואתה לא מגלה שאתה נוסע לכיוון צוק, שזה מאוד מאוד נחמד. כן, זה מאוד חשוב, מאוד חשוב. טוב, נעבור לחדשה האחרונה להיום. החדשה כן. האחרונה, החדשה האחרונה, האמת, תראה, זה, no. אני, אני אשים את התמונה, אתם תראו, זה, אני לא יודע, כמה, כמה רחפן לדעתך זה גיקי? Um, די. נכון? די, אפשר די. לעשות די. משהו לא גיקי עם רחפן? אני לא חושב, תשמע, אני עוקב באופן הדוק אחרי כמה סטודיו ביוטיוב של VFX וסרטים וכל אני לא חושב שאין סטודיו, של קולנוע שלא של משתמש ברחפנים, או של VFx או משהו כזה, אז כן, כן, לגמרי, לגמרי. Okay, אז בבית ינאי יש בריכת דגים. בבריכת דגים הזאת, כמו כל בריכת דגים בארץ, יש חוקים. בבית ינאי, סליחה, לא בריכת דגים, יש כאילו ים, אבל יש שם אזור ש שמגדלים בו, מרבים בו דגים ומגדלים אותם לצור... לצורכי מאכל. ובאזורים okay. כאלה יש חוקים. של איך מותר לדוג, זאת אומרת, יש מקומות שמותר לדוג רק עם חכה מהחוף, יש מקומות שמותר לדוג עם רשת, יש... ומישהו החליט בחוף שאסור לדוג בו, לדוג עם רחפן. אוקיי. Okay. כאילו, לתלות חוט דייג, קרס, פיתיון, ולשלוח את הרחפן ולדוג עם רחפן. אני, אני, אני לא יודע, כאילו, אני באמת לא יודע לאן הגענו. <אז> זה עובד לו? כאילו, אמרו לו משהו, זה עובד כנס, לו? הוא קיבל קנס, אז uh, כנראה שזה פחות עובד לו, <laughs> אבל... אוקיי, okay, uh, טוב. כן, זה... מעניין, כל הכבוד, הדברים שעושים בשנים האחרונות עם רחפנים. נוראים. זה מטורף. יש קורידור, קורידור קרו, קורידור קרו זה סטודיו VFX שאני עוקב אחריו ביוטיוב, יש להם ערוץ מדהים. Uh, הם עשו סרטון שהם הדביקו R2D2 ואת ה... קוקפיט uh, של, uh, של כזה אקסווינג מסטאר וורס על רחפן ואז כאילו כשאתה, יש שם מצלמה וזה נראה כאילו שהמצלמה זה בן אדם בתוך האקסווינג, בתוך החללית uh, וזה מדהים, מדהים כאילו ויש להם בין התס... המטיסי רחפנים היותר טובים ש... שיש וזה ממש סרטון מג... מגניב וטירוף, ממליץ לראות קיצור, הם גם עשו סרטון של סופרמן, איך נראה טיסה של סופרמן והם השתמשו ברחפן. קיצור, זה מגניב בטירוף. זה גאוני, רחפנים עושים אתם דברים מדהימים. אם יש משהו, סימולטור שאני באמת מחכה לו, זה סימולטור שיהיה באמת איכותי לרחפן. עוד לא פגשתי בכזה דבר, יש כמה סימולטורים לא רעים, אבל סימולטור טוב באמת. סימולטורים האלה, בוא... סימולטור להכל. כן, כי למה לי לקנות רחפן אם אני יכול ליהנות? עם... אני אחד שאם אני אקנה רחפן, אני אטיס אותו. עשר פעמים, ואז הוא יישב פה על הארון למעלה, ואני לא אגע בו הרבה מאוד שנים. כמה תשחק במשחק של הסימולטור רחפן? אבל כמה יעלה לי סימולטור של רחפן? הרבה. יעלה לי, בוא נגיד ויעלה לי 150 שקל סימולטור שוב, של אני רחפן. אני מתכנן לשחק בבאס סימולטור יום לילה, יום לילה, יום לילה. יאללה, אתה מוזמן, אני אשים לך פה מזרון מאחורה, יש מזרון מטיפח, תוכל לשחק כמה שאתה רוצה. Goat simulator, שיחקתי מלא, באמת, אני חושב שיש לי איזה 70 שעות ב- Goat באמת. אתמול, היום שלחתי לכם את הסימולטור של החתול. זה נראה לי יותר מעניין אפילו, אתה יודע? של החתול. לא ראית? של החתול. שלחתי היום בוואטסאפ. אני לא ראיתי, היה לי עמוס. אוקיי, אז שלחתי היום סימולטור נורא משעשע של חתול, אתה ממש צריך להגיב לסביבה, והוא כאילו, אתה יודע, מסתמרר ו... עושה סימולטור מאוד מאוד יפה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אנחנו נדבר okay, עליו okay. אולי שבוע הבא. Uh, טוב, זה כל החדשות שלנו להיום? כן. Okay? כן, yeah, זה כל החדשות שלנו להיום. זה השלב בפודקאסט שאתם, אתם, הצופים, השומעים, המגיבים, הקהילה המדהימה שלנו, אתם מייצרים את התוכן של הפודקאסט הזה. שלחתם לנו שאלות בדיסקורד, ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, בכל מקום שלחתם לנו שאלות שאתם מתים לשמוע מה התשובה לשאלות האלו. ומה אנחנו עשינו? כל כך הרבה שאלות, כל כך קצת זמן. טובי האנשים שלנו, טובי האנשים שלנו, עברו, חרשו את שדה השאלות האלו. שדה מדהים, שדה יפהפה. חרשו את שדה השאלות האלו. ומצאו את השאלות הכי טובות שיש. ואנחנו נענה על השאלות הכי טובות שיש. אם אתם רוצים שאנחנו נענה אה, על השאלות שלכם בפודקאסט, כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק לשלוח לנו את זה באינסטגרם, פייסבוק, בדיסקורד, או בתגובות ביוטיוב, ואנחנו נבחר את השאלות הכי טובות ואנחנו נענה עליהן. אה, ראיתי מלא שאלות מהפודקאסט הקודם, מלא. אה, האם אה, אתם מתפרקים? אז תודה רבה. ראיתי גם את זה, כן. <laughs> זה, זה היה <laughs> היתר. אה, תודה רבה לכל מי ששלח. אז טובי האנשים שלנו עברו על השאלות ובחרו את השאלות, שאלות מדהימות, מעניינות בטירוף, כמו לדוגמה, השאלה הבאה של... שנייה אחת. <עת> <עת> רגע, טובי האנשים <עת> <עת> שלנו. זה השלב המושלם שדניאל וגדעון גניר שואלים, אני מוניח זה ברבים, אני לא יודע. <עת> הוא תכף <עת> יש <אותך עת> שתי שאלות, אבל נעשה רק את אחד מהם. מהו הסרטון שהכי נהניתם לעשות? מה הסרטון שהכי נהנינו לעשות? אני מתלבט, דיברנו על זה בסרטון, כשדירגנו את הסרטונים שלנו, אני מתלבט אם זה הג'וקר, כי מאוד מאוד נהניתי לעבוד על הטבלה שמאחורי הג'וקר, או הסרטון של המונדיאל, שהוא פשוט היה כיף ממש. הוא פשוט היה ממש כיף. אגב, סופרים כותב פה על הרלי קווין, גם. אני לג... הרלי קווין, הסרטון של הרלי קווין, לגמרי אני מכניס אותו בטופ פרייב סרטונים שאני הכי נהניתי לעבוד עליהם כן אבל או הג'וקר או מונדיאל דניאל? כן קשה להגיד כי האלה האחרונים אתה הכי זוכר אבל מהאחרונים הייתי אומר כאילו כנראה השמונה פעמים שישראל הייתה בקומיקס, ממש נהניתי מזה. וגם יש תגובות ממש טובות אליו. כן, כן, כן. וגם המונדיאל סלש... נו, בחירות, כן, כן. הבחירות האמת נראה לי היו יותר רע. זה היה יותר כזה מצחיק כזה. אוקיי, כן, גם זה היה ממש טוב. מונדיאל זה היה פתאום ראשון, אז היה... אני חייב להגיד שהתעללתי בך הרבה מאוד... רגע, לא סיימת? אה אוקיי, התעללתי בך הרבה מאוד במרוצת השנים, אבל הסרטון שהכי נהניתי להתעלל בך היה מלך האריות. מלך האריות? מלך האריות. היה שם הכל מהכל. סתירה, השפצתי עליך מים, זרקתי עליך פופקורן, יכולתי באמת, באמת הייתה לי יעד חופשית. כל הסרטון שאנחנו מצלמים עם מתן. מתן מוצא עוד רגע אחד להתעלל בי. הסרטון של קרואלה שצילמנו אותו, חשבתי, טוב, יופי, סיימנו את הסרטון. זהו, זה עבר בשקט. בשנייה האחרונה, פלאם, נותן לי סטירה בחזה, מדביק לי את הדבר הזה, כן, קיצור. כן, אבל מלך האריות היה הכי כיף, באמת שנהניתי לעשות אותו. אני חושב שאנחנו חייבים לחזור לעוד צילומי מסך ירוק, אני מאוד נהנה מזה, יש לי עוד הרבה דרכים להתעלל בך. כן, הרבה כן. מאוד דרכים. אז אם כן. אתם רוצים לראות את מתן מתעלל בי, בבקשה. רק תגידו איזה סרטון ביקורת אתם רוצים. טוב, נעבור לשאלה הבאה. רגע, לא ענית על השאלה השנייה. זה היה שתי אה, שאלות. אה, טוב, אה, יאללה, נמשיך. אה, תמרנו על שאלה... זה די הרבה, כאילו. כן, תמרנו על זה די הרבה, אז אני חושב שזה... דיברנו על זה לעומק ב... בסרטון הדירוגים שלנו, לס... לסרטונים שלנו, אז לא נחזור על זה שוב. טוב, שאלה הבאה. אז נועם הגבר שואל, אם הייתם יכולים לבחור לשמוע רק אלבום אחד בכל החיים שלכם, איזה אלבום הייתם בוחרים? וואו. שאלה טובה. אלבום? כאילו מוזיקה? כן, כן, מוזיקה. וואו. זו שאלה ממש קשה. יש לכם? יש לך איזה משהו? יש לי משהו בראש. אני חשבתי על זה טיפה, מן הסתם. לא. אני לא איש של אלבומים, אני בדרך כלל, אתה יודע, אוסף לי פלייליסט של זמר, אז נו. אני אוסף מפה ומפה, כזה מחבר, אני אפילו, לרוב אני לא זוכר אפילו את האלבומים. פשוט מחבר את הכל כזה, greatest it's uh, וכזה, כל הלעיתים. היחידי אה, שאני באמת מכיר ומחלק, זה קני ווסט. ואני أو, לא יודע או, אם אני יכול לבחור אלבום, לדעת. אני לא יודע אם אני יכול לבחור אלבום אחד, כי יש לו כל כך הרבה, כאילו השלושה הראשונים שלו, הם בין האלבומים הכי נחשבים כאילו ב בראפ כאילו באמת כל אחד יגיד לך שהם בטופ של הטופ השלושה הראשונים. אני כנראה הייתי בוחר את uh, My Beautiful uh, Twist Dark Fantasy אני לא כל פעם מדוי איך uh, קוראים לזה. No. אבל אני רק אגיד שבין השירים הכי אוהבים עליי הוא באלבום השלישי שלו Late Registration, כי יש שם כזה שורות שאני ממש אוהב עם כזה רפרנס לסטאר וורס אגב יש לו הרבה רפרנסים לסטאר וורס אבל זה אני ממש אוהב, שורה שלישית, הוא כזה בא אז בשיר גון, ובשיר כזה הוא מדבר על הרומנטיקה של לעזוב את הכל ולחזור כזה, לעזוב את כל הזרקורים, לגור באיזה חור, ו... אז הוא צוחק כזה שאם הוא יעשה את זה, אז הוא יקים חנות כזה שלהשפיע על ראפרים חדשים, ואז הוא אומר אני לא מוכר לכם חדשות, חלומות, אני רק אביא לכם השראה. אבל אם אתם תתהפכו כמו ענקין, אתם תמחרו את הכל כאילו. כאילו הוא יהרוס אתכם. כאילו זה מצחיק, יש לו הרבה שורות כאלה. אני חושב, מתן, יש לך תשובה? אני אגיד לך, יש מלא דברים שאני אוהב לשמוע. יש דברים שאני אוהב לשמוע כשאני עצבני, ויש דברים שאני אוהב לשמוע כשאני רגוע, ויש דברים ש... אבל האלבום היחיד שאני יודע שהייתי מסוגל לשמוע כל החיים, ובאמת באמת באמת ליהנות ממנו, Uh, זה אלבום של uh, אלבום של דה אקס אקס, שנקרא אקס אקס. אוקיי. וזה, אני לא יודע, זה המוזיקה שהכי עושה לי טוב. זאת אומרת, שאני, כשבא לי לשמוע משהו שגורם לי לחייך, זה מה שאני שומע. זה, זה להקה לא, מוכרה, לא מוכרת כל כך. Uh, כולם מכירים את השיר הראשון שלהם, לפחות צריכים להכיר, אבל את שאר השירים לרוב רובם לא, לא מכירים. אבל אם באמת בא לי לחייך, זה מה שאני אשמע בשביל ככה ליהנות. אוקיי. יש לך משהו שאני יכול לתת עוד תשובה, יגאל? יש לי... איך עוד תשובה? אתה לא יכול לתת עוד תשובה, זה אלבום אחד. יכול, יכול. אבל זה אלבום אחד. אז אני אתן אלבום אחד, אני אתן אלבום אחד לכל מצב רוח. לא, אין חוקים פה. אין חוקים. בבקשה, יגאל. אוקיי. תשמע, אני מאוד מתלבט בין שלושה אלבומים. אחד, ראית איך התאמצתי פה בשביל להגיד שלושה מתן? שלושה אלבומים. אנחנו חיים ככה דיקטטורה. מאוד, אני מאוד, אתה יודע כמה שגיאות היה לך היום? אני ספרתי, היה לך איזה שבע שגיאות. אתה, זה דיקטטורה? בדיקטטורה היום אני לך, איבר על כל שגיאה. הבעיה שזה גורם לך לטעות, כי אתה חושב על משהו ואתה אומר, אה רגע, לא, לא, זה לא נכון. זה העניין. ש... אני, אני מאוד מתלבט בין כמה אפשרויות. אופציה ראשונה, מאוד, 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 מאוד. אוהב את האלבום של uh, The wall, פארט 1. פארט 2 גם טוב, פארט 1 uh, מאוד מאוד טוב של פינק פלויד. אז זה אלבום רגע, שאתה רגע, מוכן רגע, לשמוע רגע. כל הזמן? ב רגע, זה אלבום רגע? שאתה מוכן לשמוע כל הזמן? אתה מוכן כאילו עכשיו כשאתה מתעורר בבוקר ונוסע לעבודה לשמוע <אז> אותו, כן, אותו כן, בדרך? כן, כן, לגמרי. לחזור לגמרי. מהעבודה לשמוע אותו? באמת? לגמרי. וואו, לגמרי, לגמרי. זה התחייבות. קומפי בלינם זה בפארט 1. קומפי בלינם זה בפארט 1. אוקיי, זה פארט 1. אני אגיד מה, אני אמרתי כבר כמה פעמים בחיים שאחד הסיפורים הכי טובים ששמעתי הם ב-The wall. כי בסוף כל האלבום זה סיפור, זה כאילו, זה הקומיקס המושלם, באמת. זה סיפור מאוד מאוד יפה, על הרבה מאוד דברים, כאילו... זה סיפור מאוד יפה, אני מאוד אוהב את הסיפור זה כמו קומיקס טוב שאני קורא ואז אני עושה לו re-read אז זה וול אז זה אופציה אחת, עוד אלבום שאני ממש ממש אוהב ואני מוכן לשמוע אותו עוד אלפי פעמים ואני לא בטוח כמה זה אלבום אבל אני אגיד את זה בכל מקרה, Awesome Mixed Vol 1 אם מי שלא יודע על מה אני מדבר, אני מדבר על הסאונדטרק של גרדיאן ודה גלקסי, שזה כאילו סוג של נחשב אלבום, שזה כזה זה עוד מיף של כל השירים, כן זה מיקסטייפ, אבל זה נחשב אלבום, של uh, כל השירים הכי טובים משנות ה-90-80, כזה 90, 80, חולה על הסאונדטרק הזה, פשוט חולה, אני שומע את זה בלופים, באמת. Uh, ועוד אחד... אני עדיין לא מאמין שאתה נותן שלוש דוגמאות. על מישהו ששאל אותך שאלה מאוד מאוד פשוטה, האלבום היחיד, היחיד. האחד, אתה לא יכול להתלבט, יש לך אלבום אחד, אין לך מה להתלבט, אחד. אז, אז אני אגיד את האחרון שאני ממש אוהב, ואני אחשוב מה, מה מהם. אני מאוד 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 אוהב את האלבום של בילי אייליש, Where Do We Go When We ידעתי שנגיע לשם, ידעתי שנגיע לשם. לא, זה נהדר, אין בעיה. זה היה אבל ברור, אני לא הבנתי איך זה לא היה הראשון. אתה אמרת פינק פלויד ומשהו. אמרת פינק פלויד ומשהו אמר לי לא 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 הגיוני שזה מה שהוא בוחר. אני חולה על האלבום הזה חולה על האלבום הזה. אה, אוהב את ביליאליש כן לא יודע קיצור יאללה. טוב, מה, מה... האלבום לא. השני שלי הוא של אבן סבנפולד נייטמר ושיר אחד במיוחד so far away אם אתם לוקחים זה הוא שיר שנכתב על המתופף שלהם שנהרג כאילו נפטר. אלבום ממש יפה, השיר הזה הוא בין השירים הכי יפים ששמעתי, אני מת עליו, וזהו. מתן, אתה רוצה גם להביא איזה? עוד אלבום, כאילו, כן, מותר לי, אני נראה לי כן, שאני אלך על זה. אני אלך על האלבום הראשון, אני אלך על האלבום הראשון של סליפנוט, כי אם יש משהו שאני באמת נהנה ממנו במוזיקה, זה תופים, ואני חושב okay. שלסליפנוט יש את אחד, היה, את אחד המתופפים הכי גדולים שהיו אי פעם, ואני, אני, גם אם האלבום הזה הוא לפעמים יותר מדי מטאל, יותר מדי בום בום בום, ה ה בסוף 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 בבטם ליין יש שם את התופים הכי טובים ששמעתי אי פעם בכל מקום, ואני, מוכן לקחת את האלבום הזה איתי עוד הרבה שנים קדימה, רק בשביל התופים שלו. אוקיי, אוקיי. זהו. אה, יפה, זה, זה גם אורבון מעולה. אה, מזכיר לי מאוד שנות אלפיים. טוב, לגמרי. נעשה, יש לנו זמן לעוד שתי שאלות. אה, אז, אז דניאל, שתי שאלות ועוד אחת בונוס. אוקיי. אז yeah, uh, yeah. שאלה הבאה. אז פליף דה קט שואל, מה אתם אומרים על התיאוריה של כל פרק בוואט איף זה פרק אוריג'ין של דמות אחרת, וביחד הם יהיו ה החדשים. האמת, אני לא שמעתי על התיאוריה הזאתי. לא שמעתי על התיאוריה, אבל זה לא יודע, אני לא בטוח שאני אוהב את זה. למה? כי רעיון זה מדהים לעשות את זה ככה. תשמע, אני אגיד מה, אני רוצה, אני מאוד אוהב את What If, שזה יישאר בתור What If. אני מאוד נהנה מהקומפסים של What If. לפעמים, לפעמים בסרטים, בסדרות וכל מיני דברים כאלו, לפעמים צריך להשאיר את זה בתור מה שזה. בתור, אה, אה, בתור משהו קטן, סיפור קטן שלא קשור לשום דבר אחר, לא להפוך אותו להיות חלק גדול מעולם אחר לגמרי. אה, אה, להשאיר את זה משהו קטן כזה, וזה מה שאני אוהב ב-What If. זה סיפור קטן שמישהו לקח את ה... יוזמה יצירתית לעשות משהו והוא לקח סיכון והכל ואני לא אוהב את הרעיון שמחברים את זה למשהו גדול יותר. אני אגיד את האמת, זה מה שאני חושב. תגובות? מענה? משהו? מתן? דניאל? אני חושב שזה יכול להיות רעיון מאוד מאוד מעניין אני מאוד לא הייתי רוצה שזה מה שזה יהיה. מה? אם יעשו את זה וזה אם גדול זה what if גדול okay, uh, okay. אני מניח שזה יהיה סדרה כאילו יהיה סדרת המשך what if avengers לא יודע מה אז אולי אז אני כאילו אתה יודע גם זה יישאר באנימציה אז אני יכול לחשוב שזה יהיה מגניב למרות שמה אם הם יעשו עם תצ'אלה יצטרכו להביא שחקן משהו... אחר מישהו אגב uh, שחקן uh, אחר פרינס מאפין uh, אמר בדיסקורד דוגמה מדהימה פרינס מאפין תודה רבה לך Uh, הוא אמר כמו שלא מחברים בין הפרקים של Love Death and Robots, אני חושב וזה חלק מהקסם של הסדרה הזאת של שכל פרק זה ניסוי אחר זה ניסוי סיפורי אחר זה ניסוי ויזואלי אחר זה משהו אחר וזה מה שהופך את הסדרה הזאת לכל כך טובה אני חושב ש-What If יש לזה פוטנציאל להיות Love Death and Robots לגיקים של קומיקס זה לא יותר כמו מראה שחורה, זאת, זאת אומרת, Love Deffin Robots, <gum> כאילו, <gum> <gum> הם חולקים המון עם מראה שחורה, אבל לכל אחד יש את העניין שלו, כי ב-Love Deffin Robots אתה, אתה לא מוגבל בכלל בעולם של הפנטזיה, כי כל ציור הוא גם שונה, זאת אומרת, אין לך שם סגנון אחד של ציור, ובמראה שחורה אתה נורא נורא, נורא נורא מוגבל בתוך עולם שהוא ריאליסטי, ואני חושב שדווקא כאן אנחנו כן נהיה מוגבלים כמו במראה שחורה, לעומת כמו ב-Love Deffin Robots. רק כדי להגיד שבבלק מירור אין פרק שמחבר אבל יש חיבורים יש כזה רפרנסים, כן. לזה נגיד יש אחד הפרקים שזאתי שמשחקת את שורי בבלק פנתר היא כזה הולכת למוזיאון אז רואים כל מיני דברים במוזיאון הזה כזה דברים מהפרקים הקודמים מהרבה פרקים כאילו, מכל העונות קיצור כן כאילו אז זה, זה מצחיק להגיד את זה, כי אחרי שאמרתי על וונדה ויז'ן ופלקון ווינטר סולג'ר ולוקי וכל אלו שזה, מרגיש, שזה היא קצת התאכזר, התחס... מאלמנה שחורה, סליחה, אמרתי את זה על בלק ווידו, שזה מרגיש לי מוזר ממש שלא קישור את זה יותר ל-MCU. זה קצת מוזר להגיד את זה, אבל יש דברים שצריכים להתקשר אם זה עושה היגיון, יש דברים שצריכים ממש להתקשר ל-MCU, ויש דברים שצריכים לקחת לצד וליהנות. מזה איך שזה. זה מה שאני חושב. What if יש להם חומרים מפה עד מחר, אל תגבילו את עצמכם לאיזושהי לקשר את זה לעולם. לכו תעשו עבודה יצירתית. אה, זה מה שאני חושב. טוב, נעבור לשאלה הבאה. שאלה לפני האחרונה שלנו להיום. אז נעמה גיבר מביא עוד שאלה טובה, הוא שואל מה הסרט הכי טוב שראיתם מאז שחזר הקולנוע? אוקיי. דניאל אתה אחד. רוצה לענות את uh, זה? דניאל כן זה שלך. Um, הסרט הכי טוב שראיתי בקולנוע הוא כנראה קווייט 2 okay. אבל אם הייתי בוחר כאילו בזמן הזה עוד סרט שהוא לא יצא לקולנוע הוא יצא כזה יודע, בסט, בסטרימינג ודברים כאלה mm. זה פיג של ניקולס קייג' סרט אינדי כזה סרט באמת מצוין אז, uh, טיפה אסביר על הסרט הזה, אם כבר אני מדבר עליו אז ניקולס קייג' הוא כזה חי ביער וכזה הוא חי כזה, אין לו ממש טלוויזיה, דברים כאלה ויש לו חזיר והוא משתמש בחזירה, יותר נכון כדי להריח ולמצוא פטריות קמעין זה כאילו ככה הוא מרוויח כסף כזה הוא, הוא מוצא פטריות, יש לו מישהו שהוא קונה ממנו והוא כזה הוא כזה מוכר לו, לא, אבל לא, לא באמת אכפת לו, הוא לא, לא רוצה להיות קשור לעיר ולזה הוא רוצה לשאת בטבע ודברים קורים שמוציאים אותו משם, מה... מהאזור נוחות הזה, שמכריחים אותו לחזור לעיר, לעבר שלו, ולהתעמת עם מה שעבר ולמה הוא ח... כאילו הלך לטבע, זה מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, שהוא משדר בצורה טובה את מה שהוא רוצה להעביר, כאילו את ה... אני לא ארוז כאילו, אבל זה... גם הוא מתעסק הרבה באוכל, שאני עוד פעם, אני אוהב לבשל. אז הוא מתעסק הרבה באוכל, ומה זה אומר לבשל, לבשל את עצמך. באמת, הרבה דברים יפים. ודי מצחיק, כי ניקולוס קיידג' עושה הרבה סרטים זבל, כי הוא בחובות והוא צריך להרוויח כסף. אז אין לו סינון, הוא כזה, תביאו לו כסף, הוא יעשה סרט. מה שתביאו, נעשה. כן, כאילו, זה המצב, זה לא... זה בסדר, אבל זה טוב שהוא עדיין יש... פה ושם את הפנינות והוא חוזר ובום אני רק אגיד שבהתחלה הסרט ייראה לכם כאילו זה הולך להיות אה, סוג של ג'ון וויק וזה okay, וזה, לא. ו, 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 וזה מרגיש כאילו מה עוד פעם ג'ון וויק עוד פעם לא מעדיף שזה לא יהיה ואז זה לא אז חשוב להגיד זה לא זה נראה ככה בהתחלה אבל זה לא וזה טוב שזה לא כי זה דברים שונים זה לא, לא באמת קשור אה, קיצר סרט מהמם Uh, כרגע הוא הטופ שלי של השנה, צפיתי עם זה ב-30 סרטים מה שיצאו השנה, משהו כזה. אוקיי, okay. uh, כרגע הוא הטופ שלי. אוקיי, uh, okay. מתן? שוב, ראיתי נורא נורא מעט סרטים שיצאו, לא, לא הלכנו הרבה לקולנוע מאז שעוד לא נגמרה הקורונה, אבל פחות או יותר מאז שנפתחו בתי הקולנוע. Uh, אבל אני אגיד שמאוד נהניתי מהאלמנה השחורה, היה באמת סרט טוב, okay. uh, אבל אני לא יכול להגיד שהוא, כאילו אם, אם הייתי הולך לעוד סרטים, אני מניח שהוא לא היה הסרט הטופ, כאילו, ש, שראיתי, אבל לא, לא ראיתי מספיק פשוט, לא, לא יצא לי עוד. לא אהבת את קרואל נגיד? קרואלה, זה היה נכון, זה היה גם לפני הזה, וואלה, שכחתי מקרואלה לגמרי. Uh, לא, אלמנה שחורה היה יותר טוב מקרואלה. קרואלה היה נהדר, אבל האלמנה השחורה הייתה יותר טובה. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. Um, אגב, ראיתי שאלה ששאלו אותנו בפרוטוקס הקודם, uh, על ברהם, ביוטיוב, ברהם פם 1, אני חושב זה. שאל uh, מה, מה אתם חושבים על סרטי לייב uh, אקשן uh, של דיסני? אז אני חייב להגיד שקרואלה לגמרי נכנס בטופ שלוש שראיתי מאז שקולנוע חזר. אני לא יודע, כאילו... מאוד מאוד נהניתי מקרואלה. מצד שני, מה עוד ראינו? מה עוד ראינו בקולנוע? אלמנה שחורה היה טוב, אבל אני חושב שקרואלה אהבתי קצת יותר. לא בטוח. את קרואלה יותר מאלמנה? קצת. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה, כי קרואלה הפתיעה. כן. על מנה זה שחורה זה הלכת עם ציפייה, אפשר. הלכת עם ציפייה, והסרט לא נפל מהציפייה. זה היה בסדר גמור, זה היה מעולה. אבל קרואלה הלכתי עם ציפייה נורא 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 נמוכה. הלכתי עם ציפייה לצאת באמצע. אני ומיכל לא קנינו אפילו פופקורן גדול, כי לא חשבנו שנשאר <laughs> את כל <laughs> הסרט. <laughs> לא, מה זה למקרה? וכי אמרנו הולכים, רואים חצי סרט, מבינים איפה, לאן דיסני עוד יידרדרו, ויאללה, הביתה. וישבתי מרותק בסרט, ובאמת נהניתי מכל רגע. זה הסיבה. מה? אתם יוצאים מסרטים? אני לא חושב שקרה אף פעם. לא, אף פעם, אף פעם לא יצאתי, זה סתם היה בצחוק. זה סתם פעם אחת, אבל זה כי היה כאב ראש, זה לא לא... לא, אף פעם, אף פעם לא יצאתי מסרט, אפילו כש... כן. זה, זה נחשב סטרימ, סטרימינג וכאלו, גם נחשב או רק קולנוע? Yeah, בואו... הוא דיבר ספציפית על תגיד קולנוע, את, כן. תגיד, תגיד, תגיד אבל את זה שלך, יאללה. Um, לא, כי באתי להגיד סול. Mm, okay. מאוד נהניתי מסול. יצא שנה? כן, זה יצא השנה. זה לא יצא ב-2020, כאילו? נראה כן? לי 2021. אני לא בטוח. לא, הוא עמד לא אוסקאר. זכה באוסקר אפילו. כן? Yeah, טוב, אוקיי. מעניין. מהיר uh, ועצמני, שכחת. כן. ברור, ברור. אני חושב שקורא נכנס לקטגוריה של uh, הדברים שראיתנו בזה. Uh, טוב, ושאלה... בוא נעשה שאלות. לא, בוא נעשה שתיים. Okay. יש שאלה אחת ממש טובה? No. ועוד שאלה... בונוס. אוקיי, okay. עוד okay. שאלה ממש טובה, יאללה. <laughs> שאלה של גאולה, איזה רגעים גיקים אתם זוכרים שנהיו חדשות ממש גדולות? כאילו שחווינו אותם? בקומיקס, מה? הרגע, מה? זה, נגיד קרה משהו בקומיקס? ושמעתם גיבל... על זה באולפן שישי. <laughs> כאילו, <laughs> זה, <laughs> כאילו זה נהר. <laughs> איך זו שאלה של גאולה? היא כתבה את זה, מה <laughs> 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 זאת אומרת? אוקיי, סבבה. כן, נו אז דניאל, כן. אוקיי. לשאלתה לי... של גאולה. <laughs> לי זכור מקרה אחד שספיידרמן מת, כאילו באולטימייט. No. ואז כזה ישר, ספיידרמן מת, הרגו את ספיידרמן, ואז באמת ראיתי את זה כאילו גם ב... ב... בחדשות כאילו, אתה יודע, לא, לא גיא פינס ושצות כאלה, ואמרתי, וואלה, לא, זה, זה כנראה ממש גדול, ואתה ראית את זה בכל האתרים וכל השצות האלה, אף אחד לא ציין שזה באולטימייט, כן? זה לא ביקום הראשי, אבל עדיין, זה היה חדשות ממש ענקיות שאני זוכר שזה פרץ okay. ככה לזה, אז מה, מה שלכם, מתן, אתה כבר אמרת, אבל... בכל זאת. אני לא בטוח שזה היה הטופ, אני, אני נוסה לחשוב כאילו... לא, לי, מה לי זה כאילו לכל אחד מאיתנו אישית מה זכור לכם. לא, אז אני אומר, אני לא בטוח שמה שאני אמרתי כאילו, מה שסיפרתי 아, לפני אוקיי, הפודקאסט אוקיי. זה היה הטופ כאילו של ה... מצד שני, אני אנסה לחשוב מה, מה באמת כאילו היה באותו רגע חדשות, זה היה כשיותר, בתקופה שהייתי יותר ילד, לא ראינו דברים כאילו, לא כל דבר שקרה אוברסיז. ישר הגיע לפה וידענו בדיוק מה קורה. כאילו, גם לא קראנו איזה דברים של כאילו גיקים, זה צבי הנינג'ה ובטמן וכל זה, זה לא היה דברים של גיקים. אבל, אתה יודע, אני חי מ-84, יש הרבה מאוד דברים שעברתי בשנים וראיתי אותם בלייב. כן, ראיתי אותם בלייב. את כל הסדרות האלה שאנחנו מדברים עליהן כל הזמן, כאילו, בטמן הראשונים, המצוירים, כל ה... לא יודע, הכל, הכל, כאילו... אני, אני באמת לא זוכר, עברו כל כך הרבה דברים. תשמע, אני רוצה להגיד גם על ספיידרמן, מיילס מוראלס, כשרק יצא, כשרק המציאו את מיילס מוראלס, אני חושב שכזה, אנשים <שמע> לא הבינו זה אותו, כמה... אותו כן, זה, זה אותו אחד שהוא מת והמציאו, כן, בסדר, דניאל, אוקיי, תודה רבה, אני אמצא משהו אחר, תודה רבה. <שמע> <שמע> אני, אני באמת חושב העניין של בטמן uh, The Animated Series כשראיתי את זה בתור ילד לא הבנתי כמה שזה כמה שזה עניין גדול והיום כשאני רואה נגיד uh, בזמן האחרון אני עושה ריוואץ' לבטמן ביונד לסדרה הישנה מ-1999 uh, ואני מבין כמה היום, אחרי שראיתי מלא מלא סדרות אחרות, אני מבין כמה הסדרה הזאת עדיין טובה. הסדרה שעשו ב-1999 מדהימה גם בסטנדרטים של היום. ואני חושב ש... ואני לא חושב שיש פה אלמנט של נוסטלגיה, באמת. זה פ פשוט סיפור טוב, דיבוב טוב, אה, אנימציה טובה. אה, יש לי עוד דוגמא לא שלכם. הבנתי... אני לא כן. אולי מישהו מכם יגיד. גלגדות כי וונדר אומן, אני חושב שזה גם עשה, כן כן, אני חושב שזה גם כן לגמרי, פתאום זה וונדר אומן ושתי כאלה בטלוויזיה, כן אבל אני, ועוד אחד שיש לי זה העניין של האקסמן, כי אני הלכתי לראות את הסרטים של האקסמן משנות האלפיים, כי אני ידעתי מה זה אקסמן ואמרתי יואו מה שאני רוצה לראות, אה לא רגע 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 יש לי יותר טוב מזה אפילו, אני וחבר טוב, הלכנו לראות את הסרט של איירון מן בקולנוע, ואז בסוף של הסרט איירון מן, אני חושב שזה היה בסוף של איירון מן, נראה לי שהיה את האפטר קרדיט של ההלק, שמישהו יתקן אותי אם אני טועה, נראה לי שזה מה שהיה שם. לא, בהלק היה... בהלק זה היה? כן, אוקיי, סבבה. אז הלכנו לראות, כי אני זוכר את הסצנה הזאת ספציפית בקולנוע, הלכנו לראות את זה בקולנוע, והיה באפטר קרדיטים את טוני סטארק אה, בהאלק ואני הבנתי כאילו באותו רגע כזה <גע> הם עושים אבנג'רס הם עושים אבנג'רס כאילו לא אז לא היה כזה חדשות גיקים וכל מיני דברים כאלו אז זה היה הסתמכתי רק על מה שאני יודע מהקומיקסים אני ראיתי את זה כזה ואני ישבתי עם חבר לחבר קוראים מרק אני ישבתי עם מרק בקולנוע וכזה מרק! הם עושים אבנג'רס כזה מה? מה הם עושים? תן אבל... לי לספר לך על האבנג'רס. ואגב, זה היה ההיסטוריה, הפעם הראשונה שעשיתי ההיסטוריה של למישהו אי פעם. את, סיפרתי למרק באותו יום מי אבנג'רס, איפה הם הופיעו פעם ראשונה, מי, מי כתב אותם, הסיפורים הכי גדולים. אה, ובאותו רגע ידעתי מה אני רוצה לעשות עם החיים. כן, לא, אבל זה, זה נגיד קטע היסטורי. אני חושב שזה לגמרי קטע היסטורי. ויש לי עוד אחד, רגע, יש לי עוד אחד שעכשיו חשבתי עליו. מה קרה? המוות של סטנלי. אני חושב שזה לגמרי, לגמרי נכנס שם. אבל זה קרה ממש עכשיו, זה כאילו לא משהו שאתה, כי אתה יותר מבוגר מ... זאת אומרת, הם, הם כן. ש... אני מניח שהשאלה הייתה, אנחנו בני ה-14, 15, 16, 17, אתם שחיים 10, 20 שנה הם יותר מאיתנו, I באיזה, I באיזה, I באיזה I חדשות... לא בטוח מה גאולה התכוונה. כן, אף אחד לא בטוח מה גאולה מתכוונת, <laughs> זה <laughs> לא... <laughs> כן, תשמע, אבל אני עדיין חוש... אני חושב שזה רגע חשוב בהיסטוריה של הגיקים, וזה <laughs> כאילו <laughs> ייזכר בעתיד uh, כמוניומנט uh, ועלי כזה. Uh, טוב, זאת הייתה שאלה לפני האחרונה שלנו. עכשיו, בשביל לסגור את הפודקאסט, אנחנו צריכים משהו יותר טוב מהשאלה של גאולה, okay. במרכאות, הזה... וזאת השאלה הכי טובה שטובי האנשים שלנו מצאו, שהיא, okay. אז מייט שואל למשולש APB, מחצית מהשטח של לא, משולש ABC מה יכול להיות שאלה לפני הפודקאסט? עברנו על זה לפני הפודקאסט. כדי... הציעו שני, שתי דוגמאות. עברנו, okay. זה קל, פתרתי את זה תוך שנייה, זה היה... מה, אתה עושה כאילו מעוין ואז כזה... עכשיו, עוד עוד זה? עכשיו, ערוץ חדש, חדש בראש, של גיק ורס. אני לא יודע, זה רץ לי בראש, טיק טאק. גיק ורס. גיק ורס עוזרים בשיעורי בית. עוזרים בשיעורים. <laughs> רוצים ללמוד על הרלי קווין? לא, אבל שלחת את התמונה הלא טובה, יש את התמונה הישרה. יש תמונה כאילו שזה בפורטרט ולא בלנדסקייפ. אז זה כל הפודקאסט שלנו להיום. לגמרי. עברנו מלא חדשות, עברנו על הרבה מאוד שאלות. אם גם אתם רוצים שאנחנו נענה על השאלות שלכם, APB, על משולש APB. אז אתם יכולים לשלוח לנו את השאלות האלו באינסטגרם, בדיסקורד, בתגובות, ביוטיוב. ואנחנו נבחר את השאלות הכי טובות ואנחנו נעלה בסוף. נענה בסוף כל פודקאסט, אז תשלחו לנו. ואם כמובן אתם רוצים לדבר על איזושהי, איזשהו חד, משהו חדש בעולם הגיקים שקרה השבוע, זה בוער בכם. תשלחו לנו גם ביוטיוב, בפודקאסט, בכל מקום אפשרי. בוער לי לדבר על משהו ואנחנו נעלה אתכם ללייב לדבר על הנושא. וכן, לכו תראו את הסרטון של הרלי קווין, יהיה לכם סיכוי לזכות בפיגר מושלם של הרלי קווין אם אתם לא תזכו בו, אני אקח אותו, אני אפילו לא צוחק, וסרטון שממש לנו לעבוד עליו, וכמובן, מחר, אם אתם פה רואים אותנו ביוטיוב, אז היום יצא הסרטון של שמונה גיבורי, כמו שמונה הנבלים הכי מוזרים של בטמן, אז לכו לראות גם את הסרטון הזה, כל זה לקראת הסרט החדש של Suicide Squad. אז לכו תראו את הסרטונים האלו ותגידו לנו מה חשבתם עליהם. אז תודה רבה לכם גיקים וגיקיות יקרים שהצטרפתם אלינו לפודקאסט הזה. אנחנו ניפגש בסרטון הבא או בפודקאסט הבא, ועד אז, סטי גיק.